קו קשה. לעילוי נשמת אליהו בן רחל, גבי בן נירה, ולרפואת רינה בת מזל, איגור בן ראיה, ג'אנה בת סטלה, אסתר, ג'רי בן מרגליטה. גרי בן מרגליטה. מרגליטה, תקשיבו בלמד. מרגליטה נריה בן סביה, סביה בת קסנדה, אריאל בן סביה, טליה בן שולה, נאור יצחק בן אשרת, אלו בן פני, מרינה בת יובה, משה בן זהבה, יולנה בת תפחה, תומר בן עומי, אורטל בת זיבה. הציבה פה בעבדת הזה, שאני אמרכם כמה חולים. טוב, ערב טוב לכולם. מי שיודע איך התורה עובדת, שהוא שומע בשורה כזאת, שמאיימים, רוצים לפוצץ את השיעור ולעשות, ועיתונים, הוא צריך לרקוד משמחה. תדעו לכם, למה? מי שעסוק בלהחזיר יוצאים בתשובה והולך לו חלק ולא נלחמים בו, סימן שהוא לא מפחית את השטן. ואם הוא לא מפחית את השטן, אז לא רק שהשטן לא מתנכל לו ומפריע לו, אלא אפילו עוזר לו שימשוך אליו את כל האנשים. כי טוב לשטן שיבואו וישמעו אותו. או שהוא לא מלמד נכון, או שהוא מחליש את האנשים, או מכניס אותם לרפיון, אומר להם שאין מה לפחד, כל מיני דברים כאלה. ואז אנשים נכנסים למה שנקרא אופוריה. אתם מבינים? לפעמים השטן הוא מאוד מאוד פיקח. כשאדם הולך לעשות מצווה גדולה, הוא נעול על המצווה, השטן יודע שאי אפשר לעצור אותו מלעשות את המצווה. אז מה הוא עושה? מסית אותו למצווה יותר קטנה. איך אומרים? למנוע ממנו עכשיו ללמוד, אני לא יכול. הוא כבר באורות, הוא התחזק. אז מה אני אעשה? יסית אותו ללימוד, שלא רק שלא יועיל לו, יזיק לו. למשל, אני אתן לכם דוגמה מה שפעם היה. פעם אחת הביאו איזה בחור אחד, בן 20 בערך, 21, בניו יורק, ישראלי, אם אני זוכר, זה השם שלו, אליאו, אני מדבר איתך לפני בערך 20-21 שנה, הביאו אותו כמה חבר'ה צעירים שכבר התחזקו, הביאו גם אותו, חבר מביא חבר. הוא בא איזה חודש, חודשיים, חזר לגמרי בתשובה. פתאום נעלם. איפה ליאו? הם ככה נבוכים. יבוא שבוע הבא, עוד שבוע הבא, עוד שבוע. איפה ליאו? עד שכבר לא היה להם איפה להתחמק. אמרו לי, הוא הכיר איזה שני חבדניקים, לקחו אותו לשיעור טניה בברוקלין. אמרתי, מה לבן אדם חודש מעל תשובה ולטניה? זה רבנים גדולים לא מבינים חצי מהספר הזה. מה עכשיו מכניסים אותו לדבר הזה? צריכים ללמד אותו א' ב', קיצור שולחן ערוך, מוסר, הלכות, פרשת השבוע, איך מניחים תפילין, איך מתעטפים בציצית. מכניסים אותו עכשיו לקורסייס, חייל שהוציאו אותו עכשיו מהשכונה עם הבלורית והכניסו אותו לצבא, מכניסים אותו לקורס טייס אחרי יומיים שיהיה טייס קרב, או שצריך כמה שנים הכנה עד שיהיה טייס. חסרי שכל אנשים, איפה השכל שלכם? זה מה שהשטן עושה. למנוע מאדון ליאור ללמוד תורה אי אפשר, באורות. אז מה נעשה? ניקח אותו למקום שהתורה לא רק לא תועיל לו שם, תזיק לו. אני 20 שנה אכלתי את הלב שלי על הבחור הזה. עד שלא מזמן היה לנו סמינר בקונטיקט, איך שאני מגיע יום שישי לפני שבת, עוצר אותו בלובי, מוריד את המזוודות, מוקעים מהמשפחה, מסתכל, יוצא מהחדר מהדלת של המלון, בחור, כיפה, זקן, ציצית. אני אומר לו, תגיד, אתה ליאור? אמר לי, כן, כבוד הרב. באתי לתקן את זה שהלכתי לפני 20 שנה. בקיצור, חזר בתשובה עוד פעם. אבל אמרתי, תאר לך עכשיו שלא היית חוזר. מה להסיט אותך למקום שהוא לא שייך אליך? היום בדור שלנו, רבותיי, אי אפשר להעמיס על חילונים שמתחילים לחזור בתשובה ולראות את האמת,
דברים קבליים, דברים מיסטיים, כל מיני תיקונים, כל מיני דברים שהם לא שייכים בכלל אליהם, לא שייכים. זה לא מועיל, זה ודאי לא רצון השם. מאלה אתה 10 שנים בישיבה, יושב, לומד, עמל בתורה, הגעת למדרגות, בסדר. אתה רוצה כבר להתחיל לעסוק בקבלה, להיות קצת ברמה יותר גבוהה, בסדר, אדרבה. חלילה מזלזל, כן? אבל אתן לכם דוגמה. אתמול הייתי באיזה מקום, אחד שלמדתי בישיבה לפני, גם כן איזה 17-18 שנה. בינתיים עשה עלייה לארץ, יש לו הדרת פנים, הוא כבר נהיה מקובל, מלמד כבר קבלה, מלמד רבנים קבלה. קיצור, נהיה משהו גדול בקבלה. הוא בא אליי, אומר לי, תשמע, אני צריך עזרה ממך, צריכים לגייס כספים, אנחנו מלמדים עכשיו קבלה פה וקבלה שם וזה ופה ושם. אני אמרתי לו, תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. אם יבוא ליד שלי $2,000, ואני יכול לעשות בזה 10,000 דיסקים, ולחלק אותם ל-10,000 חילונים פה בארץ, או חצי חילונים, וכל אחד יש בו 30 שעות דברי תורה, חוצבי להבות אש. אתם יודעים מה הדיסקים האלה, זה מזעזע לבן אדם תמיין. ויש לי אפשרות למשוך את האנשים הדתיים כבר, אלה שכבר שומרי מצוות, להיות מקובלים, שיתחילו ללמוד קבלה. מה אני אמור לעשות? התחיל לגמגם. שמע, גם זה חשוב, גם זה חשוב, זה יביא את הגאולה. נכון, הכל חשוב. אין עוד בתורה, בנביאים, בקבלה, בזוהר, בארי, שהיא לא חשובה. חלילה, מה השאלה? זה תורת השם. אבל צריך שכל, כמו בבניין, לא בונים דבר שבסוף הבנייה, לפני שיש יסודות, לא שמים רהיטים לפני שיש גג. מי שאין לו דעת תורה ואין לו הכוונה, לפעמים זה יותר מסוכן להישאר חילוני. ראיתי את זה אלפי פעמים לצערי הרב. אנשים שלא היה להם דעת תורה, עשו, והכל התמוטט בסוף. וכל הסיבה זה בגלל שלא התייעצו אף פעם עם חכם מה לעשות, איך לעשות, לא ביטלו דעתם. הם חושבים שהם יודעים הכל. הם הרסו לעצמם את החיים. צריכים לדעת, רבותיי, אתם יודעים שזה לא קל להיות בעל תשובה בדור הזה, עם כל האינטרנט ומה שקורה ברחובות, ועכשיו עוד מתי הקיץ מגיע. יש הרבה ניסיונות. על אחת כמה וכמה שכל בן אדם שני שמדבר איתי שקוע בצרות מכאן ועד סוף העולם. מכאן ועד סוף העולם. אם זה בעיות פרנסה, ואם זה בעיות בריאות, ואם זה בעיות קשות בשלום בית, ואם זה עצבות ודיכאונות והתקפי חרדה, ומחלות, וילדים עם מחלות, וניתוחים, ובעיות, והמחלה הנוראית שכותלת בלי סוף, והוצאה לפועל, ועיקולים, ומעבדים את הבתים, מה הולך? זה לא יאומן מה שקורה פה. עם כל הצרות האלה, בן אדם פתאום באחד הימים מגלה שכל החיים שלו זה שקר אחד גדול. הוא שקוע עד לכאן בבעיות, חובות כלכליים, בעיה, האישה רוצה לעזוב אותו, הילדים על הפנים, הילד הזה בסמים, הילד הזה בבית חולים, רוצים לפטר אותו, יש לו בוס שמתנכל אליו. פתאום שומע איזה דיסק, ועכשיו עוד בנוסף לכל, כל החיים שלי הכל שקר. צריכים עכשיו כמו כיתה א', להתחיל מההתחלה הכל. צריך כוחות הנפש עצומים לזה. מאוד קשה להשתנות, כולם יודעים, לשנות הרגלים מאוד מאוד קשה. יש אנשים 20 שנה לומדים בישיבה ולא השתנו במאומה. נשארו בדיוק עם אותם מידות שהיה להם בתור חילונים. חוסר סבלנות, עצבים, כפיות טובה, עצלות, כל אותו דבר. כיף ללמוד גמרא, מי ששקע בגמרא, זה תענוג גדול. יש כאלה, ברגע שהם גילו את התענוג הזה, אז טוב להם, יושבים, לומדים מהבוקר עד הערב, מקבלים איזו משכורת קטנה גם מהכולל, האישה עובדת. איך אומרים? זה בוודאי יותר מעניין להיות איזה נהג, או איזה פועל, או אני יודע מה, או איזה אחד שעובד בשיפוצים, זה בוודאי יותר מעניין. יושבים בישיבה, יש מזגן בקיץ, לומדים גמרא, כותבים, נהנים,
שומעים שיעורים, חייב להיות יותר טוב מלהיות איזו עבודה של עבדות, כן? אבל מה עם המידות, יא חביבי, מה עם המידות? 20 שנה אתה רוצה להישאר אותו דבר במידות? תאר לך שעכשיו אתה מסתלק מן העולם, עולה לשמיים, ואתה בטוח, למדתי 20 שנה, גמרתי את השס פעמיים כבר, כל הגמרא. ובסוף אומרים לך, תגיד עם יד על הלב, אמנם שינית את השם מאיציק ליצחק, אבל האם באמת נהיית יצחק או שנשארת איציק? מה זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, מה, לא הבנתי את השאלה, סליחה, לא הבנתי את השאלה. ברוך הוא יגיד, בוא נראה איך היית בתור איציק בחוף הים בבת ים, ובוא נראה איך אתה היום בתור אברך עם כובע וציציות בחוץ, בוא נראה איך אתה מדבר עם אשתך היום, איזה קללות בבית, בוא נראה איך דיברת עם אמא שלך לפני שהיית בן 18-17, אותן קללות. ראית עכשיו הקללות יוצאות, מזיזות את השער של הזקן. פעם זה לא היה מזיז כלום, זה קורה. הכל אותו דבר, הכל אותו דבר, זה פשוט מדהים. קצת אתה, יש לך איזו בעיה כלכלית, כסף, וואו. שמעתי שהיה איזה נהג אוטובוס, התחיל לקלל, צילמו אותו, לא יודע מה, התנצל, מישהו אמר לי איזה סיפור היום. אז אמרו, טוב, כל הכבוד שהתנצל, זה מעלה גדולה להתנצל, לבקש מחילה בפומבי, זה צריך להוריד את האגו. אבל הוא אומר שאנשים לא קיבלו את ההתנצלות שלו. למה? כי אדם חרדי שמקלל כאלה כללות של חילונים, אז בעצם כבר יודעים עליך שכולך בלוף. אז כבר התגלה הבלוף שלך. אז כל הכבוד שהתנצלת, יפה מאוד, אולי פיתרו אותך, אולי אימו עליך, אז התנצלת. אבל האמת יצא לאור. אתה כל החיים שלך דתי או 10 שנים בעל תשובה ועדיין אתה מקלל כללות של חילוני? בביקור שעבר שהייתי פה בארץ, נכנסתי לבית, ביום שנחתתי, והטלוויזיה הייתה דלוקה. והיה רעיון, איך קוראים לו המשקפיים העגולות, ב-5-6, יש לו תוכנית, רפי רשף. הוא מראיין איזה אחד עם זקן, אמרתי, מה זה, זה דתי, הבן אדם הזה עם הזקן. מצד אחד יש לו שער מוזר, מצד שני יש לו זקן כמו של הרצל. אז אמרתי, רגע, בוא נשמע מה, מה הולך פה? אז הוא מדבר, מסתבר שזה איזה עיתונאי שמאלני, זקן כמו של הרצל. אז עכשיו הוא אומר לו שהוא היה בירושלים והייתה הפגנה של חרדים וחילונים. חרדים בצד אחד, חילונים מעבר למדרכה. והוא שם מצלמה פה, יש לו מין כובע כזה, עם מצלמה על המצח, כל מי שמדבר איתו זה מקליט אותו, מסריט אותו. ועכשיו הוא מראה את הסרטון ביום ההפגנה. קיבלתי הלם, הלם, אתם יודעים מה זה הלם? לא יכולתי להאמין למראה עיניים. עמדו שם בחורים צעירים, 17, 19, 20, חלק מהם עוד היה להם כובעים שחורים, ציציות בחוץ, ג'קטים, נראים בני תורה, בני ישיבות. אם הייתם רואים איזה קללות הם היו מקללים ביודעין שהוא מסריט אותם לטלוויזיה וכל עם ישראל יראו את זה. מילא עשו להם תרגיל, מצלמה נסתרת, אז עכשיו האמת יצאה לאור, אבל הם לא התכוונו לעשות חילול השם. זה אפשר יהיה, איך אומרים, לדון אותם לכף זכות. הם לא ידעו שמסריטים. אבל האמת יצאה לאור, נגמר הסיפור. יודעים מי הבן אדם, אמרנו, נפל את פיו, נגמר הסיפור. אלה ידעו שמסריטים אותם, אפילו צועק אותו, תכבה את המצלמה, מה אתה מסריט? איזה קללות. לא יאומן, אני לא זוכר ששמעתי קללות כאלה. עם כיפות גדולות וזה, אז אני אומר לעצמי, אז מה שווה כל זה, מה? אז מה עשינו בזה? תאר לך שאתה בא, אתה מבין. מאלה יש הרבה חילונים, הם גדלו כחילונים, לא לימדו אותם תורה. הם לא שמעו דרשות, לא שמעו מוסר, לא קראו בחז"ל כמה זה חמור לנפל את הפה. אז ממילא הם מושפעים מהאווירה של המגרשי כדורגל, מקללים שם, צועקים וקופצים על הגדרות, אז הם גדלו כמו בגן חיות, קופצים ככה על הגדרות, קללות, בעיטות, מכות. אז ככה הם גדלו, אז מה אתה מצפה? מה אתה רוצה? ככה גידלו את הילד. אבל ביום שהוא גילה את האמת, חזק וברוך. רצה לעשות מצווה,
ונאנס, עלה עליו הכתוב כאילו עשה. הבנתם? לפעמים בן אדם עכשיו משתדל, עושה, לא מצליח בסוף. או שלא לקחו אותו בסוף. אמרו לו תודה, הסתדרנו. אז הוא אוכל את הלב, איי, לא זכיתי. כן זכית. הכל, עכשיו לך 100% שעשית את המצווה. הצעת טרמפ למישהו, בוא אני אקח אותך. או, תודה, אחרי הדרשה, איפה אתה גרר שם? טוב, אני אומנם לא גר בכיוון כל כך, אבל אני אקח אותך, אל תדע. פתאום הוא בא אומר לך, תודה אחי, הסתדרתי, הנה מישהו מהשכונה שלי פה. נכון? חשב לך שלקחת אותו. כן? זה דבר גדול. רק מזה אפשר לעשות קריירה, מהכאילו. כן? הרבה לא שמים לזה לב, זה דברים שכתובים, מה שכתוב, כתוב, מה עשית? אתה בא לשמיים, לא עשית, כן עשיתי, לא עשית, עשיתי ועוד איך עשיתי. כי המציאות של העולם זה התורה, הגמרא, לא מה שרואים. מה כתוב? רציתי לעשות ונאנסתי, עכשיו שעשיתי, עשיתי. מה הסיפור? לא יכול להתווכח איתך. אתה מביא ראיה מהגמרא, גמר הסיפור. אז נחזור לעניין. אז מי שגדל ככה בצורה כזאת, כל מה שנותר לנו זה להצטער עליו, מסכן. מה יכולים להגיד? ככה הוא גדל. אבל מי שכבר שומע דרשנים ובא לישיבה, הבנתי שכאן יש שיעורי תורה, יש פעילות, אז מי שכבר בא לשיעורים, מה, לא למדת שכתוב בחז"ל שאם בן אדם ניבל את פיו פעם אחת אחרי 70 שנה שלמד תורה, 70 שנה של לימוד תורה, הלך הכל ברגע. לא איבד את השכר של הלימוד, לא מתבלבל. מה שלמדת תורה שלך, אי אפשר לקחת את זה ממך. איבד את הקדושה שזה בנה. עכשיו, בנה לך קדושה, אתה באורות, אתה כבר חצי רוח הקודש, או רוח הקודש מלא. ברגע של זעם, קיללת? כל הקדושה שבנית הלך 70 שנה, חזר מפורש. 70 שנה של לימוד תורה של קדושה הלך על מילה אחת שקיבל, מהקללות שמקללים פה ברחוב. שווה? תראה כמה זה חמור. חוץ מזה, אני לא מדבר כבר על הכעס, שידוע שמי שכועס, הקדוש ברוך הוא בורח ממנו. הנביאים, משה כעס, השם ברח ממנו. שאר הנביאים אמרו, אני יושב בתוך עם מערד שפתיים, שברוך הוא כעס עליו. זאת אומרת, רואים שיש כעס, השכינה מסתלקת. יש לך רוח הקודש, איבדת אותה. יש לך נבואה, איבדת אותה. למה? כעסת. שני דברים הורסים הכל, גאווה וכעס. גאווה וכעס. אם אדם מתגאה, כל המצוות שלו הולכות לסדרה אחת. יש כאלה עושים הרבה דברים טובים, אבל מה שמניע אותם זה מה יכתבו. מה יכתבו? בעיתון, בפלייר, במודעות. וזה מה שמניע אותו, לא באמת המצוות. זה לא שווה, זה הולך הכל לסדרה אחת. אתה לא עושה באמת לשם שמיים, אתה עושה של הכבוד שלך. נכון? זה בעיה. יש הרבה אנשים שהם נהפכו בלי לשים לב לפוליטיקאים. מה ההבדל בין רב אמיתי לפוליטיקאי? מי יכול להגיד? להגיד הכל בשביל... שניהם נציגי ציבור, נכון? יש רב שהוא נגיד ראש מוסדות או קהילה, יש לו מאות תלמידים או אלפי תלמידים. ויש פוליטיקאי שיש לו אלפי מצביעים שמייצג אותם. הוא הראש של הקהילה הזאת, והוא הראש של הקהילה הזאת. אז מה באמת ההבדל בין רב לפוליטיקאי? במציאות, למרות שלא תמיד זה ככה לצערנו הרב. מה ההבדל? מי יכול להגיד לי? מה אמור להיות ההבדל? בואו נשאל את זה ככה. לשם שמיים. המטרה אמת. הרב הולך נוח רק ישר, רק אמת. הפוליטיקאי חייב להעביר. פוליטיקאי מריח את רחש הקהל, לאן הוא נוטה, ואז הוא ממציא נאום שימצא חן בעיניהם. בלי שום קשר לדעות שלו בכלל. כמו האמריקאים המזויפים שבאים לפה, נוחתים פה בירושלים, נותנים להם לנאום, מה הם אומרים?
יש לכם את הזכות להגן על עצמכם, אנחנו מגנים את הטרור הפלסטיני. כולם מבסוטים, חייכים, הישראלים, וואלה, יצא גבר האמריקאי הזה. רבע שעה אחרי, הולך שם לרמאללה, שוד ושבר, אנחנו מתנגדים לכיבוש האכזרי הברברי. יא מנובל, לחצי שנה אתה נאום הפוך, עכשיו אתה נותן נאום 180 הפוך, איך אתה מסתכל על עצמך במראה? עדיף שתשתוק, אל תגיד את זה ואל תגיד את זה. אין לו שום בעיה עם זה, 30 שנה הוא סופק ככה בין הרחש. בא לשמאלני, נותן נאום שמאלני, בא לימני, פתאום שחק אותה ימני. לרב מותר ככה להיות? מותר לרב להגיד מילה אחת שהיא לא אמת מהתורה? מותר לרב לסתור את השלושה עשר עיקרים של היהדות? מותר? מותר לרב להגיד לא יבוא משיח? אם רב אומר לא יבוא משיח, מה מכריזים עליו? לא כופר. מה זה, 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 הביקורת. אם רב אומר לא תהיה תחיית המתים, אתם באמת מאמינים שתהיה תחיית המתים? די, אל תהיו תמימים. שמעת אותו אומר כזה משפט, בעולם מתוקן הוא יוכל לתת יותר דרשות? נגמר הסיפור, כולם כבר מבינים זה אפיקורס. אם רב אומר הקדוש ברוך הוא לא קורא מחשבות בני אדם, או הוא לא יודע את העתיד, אפשר לסמוך עליו? אם רב אומר צדיקים ורשעים כולם יהיה להם אותו סוף, אין מה לדאוג. שם ואת כולם, צדיק והרשע, שניהם הולכים לגן עדן. ומי שפוחד מהעונש, הוא מטומטם, אין טמבל יותר ממנו. למרות שכל התורה מלאה בעונשים, וההיסטוריה שלנו עקובה מדם. אין עם שקיבל עונשים יותר מאיתנו. בדרך אגב, העונשים שקיבלנו, זה אך ורק מאהבת השם אלינו. זה לא סותר. להגיד שהשם אוהב אותנו, אמת. להגיד שהשם נותן לנו ספירות, גם זה אמת. אז איך זה מתקשר? בגלל שאני אוהב אותך, ואכפת לי ממך יותר מכל העולם, לכן לך אני נותן ספירות ולא לסיני. כי הסיני פחות מעניין אותי. אפילו שהוא משתחווה לפסלים שלו כל יום ומעצבן אותי. אבל איך אומרים? בדיל ויעבור. אבל אם אתה תעשה את זה, זה ירתיח אותי. כי אותך אני אוהב, כי אתה הבן שלי. הבנת? לכן, אם גוי לא לומד תורה, זה לא מזיז לקדוש ברוך הוא. בכלל לא מצווה, מה אכפת לי, שלא ילמד. אם גוי צריך ללמוד שבע מצוות בני נוח והוא לא לומד, איך הוא ידע להיות גוי צדיק? הוא צריך ללמוד שבע מצוות בני נוח, נכון? אז הוא צריך ללמוד, אז נגיד שהוא לא רוצה ללמוד. אז הקדוש ברוך הוא מתאכזב קצת. טוני לא רצה ללמוד. בסדר? זה לא סוף העולם, מבחינת השם. אבל אם יהודי לא בא ללמוד תורה, כמו שכתוב לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. שומעים? לא נשכוח, הכל אלה כנגד אלה. אם אומרים לך לימוד תורה כנגד כולם, מה מבינים מיד? מכלל הן אתה שומע עליו, יש כלל כזה בתורה. ממה שאמרו לך בצד החיובי, אתה מבין גם בצד השלילי, כן? שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים, ודאי לא שומר. כי אם אז היו שמים את שניהם באותו משפט, לא צריך פסיק באמצע, נכון? שומר השם את כל אוהביו, פסיק, ואת כל הרשעים ישמיד. אז לרשעים יש מה לפחד או לא? יש או לא? ההיסטוריה הוכיחה שכל הרשעים נכחדו במוות נוראי או לא? כתוב בתורה שמשה אמר לעם ישראל, עיניכם הרואות את אשר עשה השם לאלה שהלכו אחרי בעל פאור, כולם מושמדו, אז השם ישמיד אותם או לא? אז איך אפשר להגיד, אין לכם מה לפחד מהעונש, מי שפוחד מהעונש הוא שוטה, טיפש, אין טיפש יותר ממנו, אתה פוחד שהשם יעניש אותך? בטח שאני פוחד. אם אני לא פוחד, אין לי יראת שמיים בכלל. נכון, יש שני סוגי יראת שמיים. יש יראת העונש ויש יראת הרוממות. כולם מבינים שיראת הרוממות זה מדרגה יותר גבוהה. אבל אין אחד שחולק
שחייבים גם יראת העונש. ב-13 עיקרים של היהדות. השם משלם שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים. וכל אחד שיטען אחרת כופר בעיקרים של היהדות. רק לא כולם יודעים, נולדנו בישיבה, אז הם מבולבלים. הבנתם רבותיי? רב לא יכול להגיד מה שהוא רוצה שאנשים למצוא חן בעיניהם, או שיתנו לו תרומות, או שימחאו לו כפיים, או שיבוא פי 10 לדרשה יותר. אסור לו לעשות חשבונות של פוליטיקאי. התחלתי להסביר, לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. אתמול בדרשה שלי ביהוד הסברתי שיש בן אדם שהיה בישיבה ולמד כמה שנים בישיבה ואחר כך עזב את הישיבה ונהיה חילוני ונפטר מן העולם. מה עלה בגורלו? עברו עוד 20-30 שנה אחרי זה, נפטר. מה עכשיו עושים איתו בשמיים? הוא למד נגיד 5 שנים בישיבה. כל שעה של לימוד תורה 60,000 מצוות. אם הוא למד בישיבה 10 שעות ביום, 600,000 מצוות. 600,000 מצוות כפול נגיד 5.5 ימים בשבוע, נכון? אז זה בערך 3 מיליון פלוס, נגיד 3 מיליון. כפול 52 שבועות. 52 שבועות כפול 3 מיליון, כמה זה? 156. 156 מיליון מצוות בשנה. למד 5 שנים, כמעט מיליארד מצוות. רק על הלימוד תורה, ועזב את הישיבה ונהיה חילוני, חלל שבת, אוכל טרף. מה עלינו עכשיו? הרי יש לו מיליארד מצוות בחשבון. הלך או שמחכה לו לעולם הבא? מה אתם אומרים? כתוב בנביא יחזקאל פרק י"ח פסוק חף והלאה, פסוק חף והלאה. בשוב הצדיק מצדקתו ועשה את העוולה הזאת, לפי שמה, לא תזכרנה לו כל צדקותיו. כלום, הכל הלך. מתי כן הכל נשאר? אם עוד פעם יחזור בתשובה, הוא פותח לו מחדש את החשבון. מיליארדים של מצוות חוזר לו חזרה לחשבון. למה? כי הכל הולך אחר הסוף. כל החיים זה עליות וירידות. כולנו, מה? אין אחד מושלם. מישהו כאן יכול להגיד שלא היה לו בלי נפילות? כן? השחקן הכי טוב בכדורגל, אין לו ימים של נפילות? הכדורסלן הכי טוב, אין לו ימים של נפילות? האומן הכי טוב, אין לו לפעמים ציורים של נפילה? מוזיקאי הכי טוב, לא מוציא לפעמים שירים על הפנים? חייבים, כי אנחנו בני אנוש, אנחנו לא אלוה. אז יש לנו נפילות. גדולי ישראל הכי גדולים בהיסטוריה, היה להם נפילות. אתה לא קורא על זה בספרים, ודאי שהיה להם נפילות. מה השאלה בכלל? בטח. רק זה לא מכניסים בספרים, מחמת צנעת הפרט, לא רוצים לכתוב דברים שליליים על רבנים גדולים, שהיה להם פה נפילה ושם נפילה, לא כותבים. אז כותבים רק על הגדלות שלו ועל איך הוא השיג, מה שהשיג וכו'. בסדר, הגיוני. אבל בוודאי שהיה להם נפילות, אם היית תופס אותם בארבע עיניים, אומר לך, מה השאלה אותך? אהוד יום אני נלחם עם עצמי, אחד שואל את הרב משה פיינשטיין, איך יצאת ככה? זה, אתה לא בן אדם, אתה מלאך. אתה נולדת ככה? אמר לו, לא. נלחמתי בטבע שלי, במידות שלי, שנים רבות. יום יום עבודת פערי אחד שהצלחתי להתגבר על המידות הרעות. לא נולדתי ככה, מה פתאום? שנים עבדתי על זה, שנים. עד שההרגלים משתנים וזה נהפך לטבע חדש. אדם משנה את עירו, זה ודאי ידוע. אני פעם הבאתי איזה אחד לישיבה, היה פה שומר במועדונים, כל שבוע שובר פה לאנשים את העצמות, חיית אדם, עיריון, גבוה. אגרוף שלו, חודש אדם מושפז. מי היה מאמין שאחד כזה בכלל יגיע לישיבה? וכשהוא הגיע לישיבה היה קשה לו, קשה לו, זה לא אחד של ספרים. בא מעולם כזה לעולם כזה.
אבל עבד על עצמו, היה לו משברים, אני הייתי נחם מכל יום יום על המשברים שלו שלא יישבר. הוא רצה כמה פעמים לעזוב את הישיבה, כמה פעמים הוא רצה לעזוב את הישיבה. וכל פעם, לא, ולא, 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 עד שבסוף פרץ. לא היית מכיר את הבן אדם אחרי כמה שנים. מה הוא היה, איך אומרים בארץ, הבדאי אמיתי. ומה הוא נהיה? כבשה. כבשה הוא נהיה. ומה זכה? התחתן עם איזה מורה אשכנזייה, מלמדת בישיבה, ילדים צדקת, בעלת מידות, הביא ילדים חרדים לעולם. הרבים שלה גם קצת עזרו לו, הוא יושב בכולל, מקבל משכורת. קצת הוא עובד בצד, גם עושה קצת פרנסה. חיים אידיאליים לפי התורה. אם הוא נפטר היום, במדרגה גבוהה מאוד בעולם הבא. מה עם כל האגרופים והעצמות שהוא שבר לאנשים? מה כתוב בנביא? ובשוב הרשע מרשעתו, נכון? לא תזכרנה לו כל רשעותיו. מה שכן, שעושים עבירות בין אדם לחברו, אי אפשר לחזור על זה בתשובה בלי לבקש מחילה מהאנשים האלה. אבל אם אתה לא יכול למצוא את האנשים האלה, אתה באמת מתחרט על זה. כשאני הייתי מלמד אותו גמרא בשיעור, הוא היה אומר, וואו, וואו, איזה רשע אני, איזה רשע אני. אני לא מאמין שהקדוש ברוך הוא נתן לי צ'אנס לבוא לפה לישיבה ללמוד. אם אני הייתי הוא, הייתי תוכל את עצמי במכונה של בשר, או יש לך את המילים שלו. אם אני הייתי הקדוש ברוך הוא, הייתי לוקח אחד כמוני, מכניס אותו למכונות של הבשר, אתם זוכרים את המכונות האלה שיוצא ככה? הוא על עצמו מעיד, מה הוא היה? אבל הנה, אתם רואים שהקדוש ברוך הוא השתלם לו, ערך הפיים, ברב חסד באמת. נכון שהקדוש ברוך הוא, הדבר האחרון שהוא רוצה זה להעניש את האדם. איזה אבא רוצה להעניש את בנו? אחד שהוא פסיכופת. אבל הקדוש ברוך הוא ברוך השם הוא שיא השלמות, נכון? ודאי וודאי הוא לא פסיכופת שמחפש להעניש אנשים. אבל יש לקדוש ברוך הוא בעיה. בתורה הוא בנה את כל המערכת של העולם. הרי העולם הזה זה ניסיון. כי מנסה השם אתכם, נכון? כתוב, למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך. התשמור מצוותיים לו. ומה כתוב אחר כך? להטיבך באחריתך. ביום שתיפטר מן העולם אני אטיב לך. לא בעולם הזה, עיקר הטוב זה לעולם הבא, כמו שכולם מבינים. אז הקדוש ברוך הוא בעלה פה מערכת של חוקים, שם פה יצר הרע, שם פה יצר הטוב, יש מלא תאוות בעולם שמגרים את היצרים של האדם ואת המידות הרעות שלו, שזה מערכת משולבת, כמו שחום מדליק את הטרמוסטט של המזגן, נכון? יש טרמוסטט, אם פתח את החלון ונכנס אוויר חם, אחרי דקה, תיק. נדלק המסגן, או הפוך, בחורף נכנס אוויר קר, או נדלק החימום. מה קורה? יש פה שידוך, אוויר חם עם הטרמוסטט, אוויר קר עם הטרמוסטט של החימום. מידות רעות זה הטרמוסטט. האוויר שנכנס זה תאוות העולם הזה, נשים, כסף, כבוד, אוכל, זה האוויר שנכנס. לא סתם קוראים לזה אווירה בגמרא. אווירה, מה האווירה איפה שאתה חי? חוף הים, אנשים ערומים, מוזיקה של גויים, זה אווירה שהורסת את הנשמה, מה? האוויר שאתה נושם הורסת אותך. אבחן אנשים מולב, התזצה, לקחו אותו פעם לשגרירות האמריקאית בתל אביב. כנראה צריך גוויזה, נסוע לארצות הברית, לא יודע בדיוק מה. הביאו לו אוטו עם וילונות, מכירים את המכונות האלה פעם עם וילונות? כל סגור. שלא יהיה לו שום מגע עם העולם, שלא יראה איך אנשים מתלבשים ברחוב, כלום. לקחו אותו חצי שעה נסיעה לכל כיוון, מבני ברק לשם, והוא היה שם אולי איזה חצי שעה, סיברו לו טוב, זה אדם חשוב מאוד. כל הסיפור שעתיים לקח. כשהוא חזר לישיבה הוא היה מאוד מדוכדך. הוא לא מה קרה, כבוד הרב, הכל בסדר. אמר, אני מרגיש שהפסדתי 10 שנים מהחיים שלי. אמרו לו, למה, מה עשית כבוד הרב? לא עשית ברוך השם שום עבירה, סגרנו הכל, לקחנו אותך בדרך סגורה, הרמטית, לא נכשלת בשום ראייה אסורה. הוא אמר להם, נכון, ברוך השם לזה.
אבל האוויר שאתה נושם בתל אביב, עם כל כך הרבה עבירות באוויר כל רגע, כל בית ובית עבירות, הוא לא אמר את זה, זה אני מוסיף. זנות, בגידות, מלא הומואים, מלא דברים נוראים שם, מה שקורה שם, חילול שבת, מאכלים טרפים, אין חג, אין דין, אין דיין, פסח, כולם כמעט אוכלים חמץ, כל הברים פתוחים, אוכלים שם שרימפסים, ומה לא? וכל מיני בתי זנות ומכוני ליווי, הכל מתקבץ למקום אחד, ואחד מהאנשים הכי קדושים בעולם נוסע עכשיו ברחובות שם, הכל סגור, אבל הוא נושם את האוויר. אנחנו לא מרגישים, אנחנו עכשיו נלך לתל אביב, יסגרו לנו את העיניים, שימו לנו כובע על הראש, מסכה. לא נראה כלום, לא נשמע גם כלום, אתה מאוזניים. מי שיחזיק לנו את היד ויקח אותנו ברחובות תל אביב. נרגיש? לא נרגיש כלום. וואלה, ברוך השם, לא ראיתי כלום, לא שמעתי כלום, לא נכשלתי בכלום. מרגיש אותו דבר כמו לפני הטיול. מי שהנשמה שלו מזוקקת, מיד מרגיש. מה שלך? כבר ראיתי כמה פעמים אנשים שהם באו לבתי מלון והם סירבו להיכנס לחדר במלון. ייצאו לי מקום לישון על הרצפה, זה מקום, לא יכול להיכנס לפה. מהטומאה של החדרים שם, מה שהולך שם. שומעים? הוא מרגיש את הטומאה. בן אדם שהוא כבר ממילא טמא, הוא לא מרגיש טומאה, לא מרגיש את הטומאה. מין מצא את מינו? אבל מי שמזדקק, אני, הרב שלי, הוא לא יוצא מירושלים, 20 שנה, אולי פעם אחת הוא יצא באשמתי מירושלים. הבאתי אותו לברית, לא היה נעים לו להגיד לי, לא, לחצתי בטמטומי, היום לא הייתי עושה כזה דבר, אבל אז, להרבה שנים, לא הבנתי את החשיבות של זה עדיין. ופעם אחת הוצאתי אותו לירושלים, אבל הוא לא יוצא בכלל מירושלים, כל הזמן בתורה ושום מגע, הוא לא בא עם אף דבר שלילי בעולם. למה? מגיעים למדרגות הכי קדושות. אז בן אדם שלמד ויש לו מיליארד מצוות בחשבון, הכל עכשיו בעיכול. חשבונך הוא קל. אבל מה? אפשר להסיר את העיכול. אם לפני שיפטר מן העולם יחזור ללמוד תורה ויתחרד ויבקש סליחה, יש מישהו שרוצה להחזיר לו את התורה הזאת יותר מהשם? יש מישהו? הרי השם ברא את העולם שנרוויח בו שכר, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אין דבר שהשם רוצה יותר מזה, אבל יש בעיה. האם, אני אשאל לכם שאלה, האם הקדוש ברוך הוא מוגבל באיזשהו משהו או כלום? האם הקדוש ברוך הוא מוגבל או לא? כן. אם אדם אומר שהקדוש ברוך הוא מוגבל, זה כפירה או לא? מה אתם אומרים? תלוי לאיזה מוגבלות אתה מדבר. יש שני סוגי מוגבלות. אחת, מעצם היותך משעתה אתה מוגבל. כמונו, אנחנו לא יכולים לעוף, נכון? אז אנחנו מוגבלים. אין לנו זיכרון אינסופי, אז אנחנו מוגבלים. לא יכולים לקפוץ יותר ממטר, אז אנחנו מוגבלים. נכון? מבינים או לא? לא יכולים לאכול יותר מקילו שניים אוכל. אז גם בזה יש לנו מוגבלות. יכולים לראות ל-200 מטר, אנחנו מוגבלים. בהמון דברים אנחנו מוגבלים. בהבנה אנחנו מוגבלים. בזיכרון, בריכוז, יש לנו אינסוף מוגבלויות. כי אנחנו נבראים, לא בוראים. אבל אם מישהו יבוא ויגיד שלבורא יש מוגבלות, שהוא יכול היה להוציא מים מהסלע הזה, אבל לא מסלע אחר, זה כפירה גדולה מאוד. כפירה נוראית זאת. אבל אם מישהו רק יגיד שהקדוש ברוך הוא מוגבל כיוון שהוא בחר להגביל את עצמו, זה כפירה או שזה אמת? מה אתה אומר? אמת. 100% אמת. אין בזה שום בעיה, לא כפירה, לא כלום. אבל בוא נסביר למי שלא הבין. מה זאת אומרת בחר להגביל את עצמו? שאני כותב צ'ק לבן אדם, במיוחד פה במדינת ישראל, שאי אפשר לשחק עם צ'קים. אם הצ'ק חוזר, ישר עיקולים. אז ברגע שאני כתבתי צ'ק, הגבלתי את עצמי לסכום הזה, נכון? אין דרך חזרה. חתמתי, נתתי לו ביד, נגמר הסיפור. אני בחרתי כרגע להגביל את עצמי, יכולתי לא לרשום את הצ'ק, נכון? האם זה נחשב שאני מוגבל או לא? לא, כי אני בחרתי להגביל את עצמי. אין לי מוגבלות מעצם היותי מי שאני. אני אגיד לך, עכשיו הזכרת לי משהו מדהים. תכף אני אספר לך מה קרה. טוב, טוב, אבל הזכרת לי, אני שמעת, כי אני רוצה שאני אספר את זה.
בביקור הקודם שהייתי כאן, היה לנו סמינר, ברוך השם מוצלח מאוד, וגם עכשיו היה לנו סמינר מאוד מוצלח, מאוד מאוד מוצלח. והרבה קיבלו על עצמם לשמור מצוות, כיסוי ראש, שבת, הרבה דברים, חלק לישיבה גם. אבל בסמינר הקודם, במוצאי הסמינר נסענו ישר מירושלים לרמת בית שמש לבית דרשה באנגלית. יש שם קהילה של אמריקאים, המון עלו לרמת בית שמש. שמעו שאני בארץ, סידרו מראש, אמרתי, אתה יודע מה, הלילה היחיד שיש לי פנוי זה מוצאי שבת. כל הלילות אנחנו עושים דרשות בעברית. מה אכפת לי, אני כבר בירושלים, צריך לנסוע לרחובות, נעבור מרמת בית שמש. טוב, הגעתי לשם, אבישי, שמע טוב. הגעתי לשם, היה שם, אני יודע, איזה 500 אמריקאים, והושיבו אותי על כיסא, ככה, כזה פלסטיק. התחלתי את הדרשה, ואחר כך אמרו, אולי, אמרתי לעצמי, אולי אני צריך לעמוד, לא נעים, יש כל כך הרבה אנשים, לא רואים אותי בסוף, כי אני יושב. זה ארוך, מאוד ארוך היה המקום. אמרתי, יאללה, אני אעמוד. אז אני עמדתי, אז לקחו את הכיסא שלי, נתנו אותו למישהו בקהל. מה למישהו? אה? רגע. אני לא כל כך קופץ ויש אותך בלעדים, אבל אם אתה מתנדב, בסדר. קיצור, נתנו את זה לארכיטקט פה. ישב על זה, אולי 20 דקות, לא יודע כמה, פתאום אני רואה מישהו מקהל קם, בא ללחוץ לו משהו באוזן. איך שהוא עמד ללחוץ לו באוזן, נשברה הרגל של הכיסא ונפל על הרצפה. עכשיו אני אמרתי, תראה מה זה, תראה מה זה החיים. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר, בן אדם עכשיו בא לתת רשע. יש הרבה בסוף יושבים, לא רואים אותו, נכון? אז יש כאן כבוד הציבור. תעמוד, יקב לך אמריקאים, יקב לך קצת הגב. אבל לפחות זה יותר, איך אומרים, משפיע יותר על האנשים כשאתה עומד. ואני הייתי תשוש מהסמינר, תשוש, כל היומיים דיברתי בלי הפסקה, מיום חמישי עד מוצאי שנה. אמרתי, אין ברירה, אני חזר אמריקאים, גם עלולים להקפיד, יאללה, אני אעמוד. איך שאמרתי, ניצלתי מהבושה הכי גדולה, רבותיי. תארו לכם מול קהל של אמריקאים, 500 איש, הכיסא נשבר לי ככה, והייתי נופל על הרצפה מול המצלמות, בשידור ישיר, תגידו לי עליהם. יש בושה יותר גדולה מזו. אז בגלל שבחרתי לעמוד, ניצלתי מהבושה. משמע, אם הייתי יושב, זה מה שהיה קורה. אז הקדוש ברוך הוא עיוור ממני את הבושה אליי. ומה שמצחיק, שהבן אדם בא להזהיר אותו, משמיים מיד שברו את הרגל. אם השם היה רוצה שינצל, אז הבן אדם היה בעשר שניות קודם, ואז הוא היה קם, וזה לא היה נשבר. אבל הכל מחושב בשמיים כחוט השערה. כחוט השערה. איך שתינוק נולד, חמש שניות עיכוב, נשב, לא נשב, אז ישפיע לו על 80 שנה. הכל מחושב כחוט השערה. גלגולים, מי היית בחיים הקודמים, לאיזה הורים שלחו אותך, הכל כחוט השערה. מי שלא רואה את זה, אין שום ערך לחיים שלו. תבדוק את הרגליים של הכיסא בעיקר, שלא רואה שידור חוזר. כן? בקיצור, רבותיי, באמת, אני אומר לכם את זה מקרב לב. מי שלא רואה את השגחת השם בכל פרט וכל שנייה בחייו, אין ערך לחיים שלו. הוא ממש מגיע לו עלינו למדרגת בעל חיים. בעל חיים, ככה בעלי חיים חיים. הם לא מבינים את ההשגחה. כלב, שמישהו נותן לו מכה עם המכה. הוא נובח על מי? על המכה. תזרוק את המקל עכשיו בפאר, הכלב רץ אחרי המקל. למה לא רץ אחריך? אין לו בינה להבין מי מזיז את המקל. הוא מבין, המקל נותן לי מכות עכשיו. דוד המלך כתב את זה בתהילים. איזה פסוק, מי יודע? כתוב פסוק בתהילים. ברוך אתה, אדוני, שהכל נהיה מדברו. זה מתקשר בדיוק לנושא, הכל נהיה מדברו, כל פרט ופרט. כן? אפילו הצפצופים המעצבנים האלה שם, הכל ממנו. כן. בקיצור, רבותיי, איפה כתוב בתהילים לא להיות כמו הכלב הזה שנושך את המקל? טוב מאוד. אל תהיה כסוס כפרת. מה מיוחד בסוס ובפרת? סוס
כשיושבים עליו ורוכבים, נותנים לו מכה עם המכה, מה הוא עושה? רץ יותר מהר. מי אמר לו? תעצור! אולי רוצים שתעצור, מה אתה רץ יותר מהר? נכון שנותנים למישהו מכה, אם בן אדם היה מישהו אחריו, רץ אחריו ונותן לו מכה על הגב, מה בן אדם היה מבין? אולי אני צריך לעצור, לא? אז הוא עושה לעצור חשבון, הוא רץ יותר מהר, נותנים לו עוד מכה, עוד יותר מהר, עוד מכה, עוד יותר מהר. לא מבין למה הוא רץ יותר מהר? לא, כי הוא חושב שהוא יצליח לברוח מהכאבים. הוא לא מבין שהבן אדם יושב עליו ומכה לו. זה סוס. יש עוד בעיה בסוס. כשהוא בא לשתות באגם, הוא תמיד רואה את עצמו כמו במראה. אז הוא רואה עכשיו עוד סוס בא לשתות. תמיד הוא עושה ככה עם הרגל. ראיתם כשסוס שותה באגם? חשבתם פעם למה הוא מרביץ על המים? כשהוא מרביץ על המים, הוא מבריח את הסוס השני, שהוא מרגיש שהוא מתחלק איתו בפרנסה. בקיצור, כולנו סוסים. נכון או לא? יש בעל חנות שפתחו לו מעבר לכביש, והוא לא חושב עכשיו, הלך לי הפרנסה? יש אחד כזה. חזון איש אמר לאחד שהתלונן, הוא נרד, דבר איתו שיתרחק. כמה קילומטרים? למה פותח סופרמרקט ממולי? גם ככה הפרנסה קשה. אמר לו החזון איש, מי שחושב שהפרנסה באה מהחנות, אין לו שום הבנה איך זה עובד. תלך אליו בבקשה, תדפוק לו בדלת, תגיד לו ברוך הבא לשכונה, האם אתה צריך ממני עזרה, אני כבר שנים בענף, כל שאלה שאתה צריך, אני לרשותך, אתה צריך שמות של ספקים, הכל, עזרה, אם חסר לך סחורות, תוכל לשאול ממני, תחזיר אחר כך, ככה אתה צריך לעשות. להראות לקדוש ברוך הוא שאתה מבין שהפרנסה היא ממנו ולא מהחנות. ברגע שאתה מתחיל מלחמה עם הבן אדם שפתח ממול, הוכחת שאין לך אפילו אחוז אמונה בהשם. וכל הדת שלך זה בלוף אחד גדול. דברים קשים, אבל אמת. כי אדם בלי אמונה איזה מין דתי הוא. כל הדת מתבססת על אמונה וביטחון בהשם. כל התורה, כל סיפור יציאת מצרים, כל הניסים. מאיפה זה בא כל זה? כל זה מתבסס על אמונה, רק השבחו. למה שמסר כל הניסים האלה במצרים וכל זה? מה זה כל זה היה? אלא הכל ניסיונות. אני אתמול התחלתי לדבר על חיים עם ניסים וחיים בלי ניסים, ואחר כך מישהו ניסיח את דעתי ושכחתי מזה. אני אשאל אתכם שאלה, אני שאלתי את זה אתמול ולא סיימנו את הנושא. לפעמים בדרך הביתה פתאום עולים לך כל הפשלות שלך בדרשה. יש ימים כאלה ויש ימים כאלה. יש ימים שאתה פתאום מדבר על משהו, ואתה אחר כך אומר, מאיפה זה יצא לי? מאיפה זה יצא לי? מה זה? ואז אתה הולך מהר בלחץ, פותח בספרים, בודק, מילה במילה. שתול פח שמו, השם דיבר דרך הגרון. ויש ימים הפוכים, אתה בא להגיד דבר פצצה, ומישהו פתאום אומר איזה משהו, אחרי שנייה אתה שוכח. במיוחד שאתה מזדקן, זה קורה הרבה. אז התחלתי לדבר על זה. ואני אשאל אתכם עכשיו את אותה שאלה, אולי תעזרו לי. מי יכול להגיד לי, האם חיים בדור הזה עדיף שיהיו עם ניסים? כי אחד שאל אותי פעם, כבוד הרב, למה הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים כמו שעשה במצרים? הרי אם היה עושה ניסים כמו שעשה במצרים, כולנו היינו חוזרים בתשובה. כולם. אז התחלתי להסביר, לא נכון? לא כולם היו חוזרים בתשובה. מה הראיה? 80% לא יצאו ממצרים. לא בטחו בהשם. נשארו ונכחדו במכת חושך. וה-20% שיצאו, ים של צרות הם עשו למשה במשך 40 שנה. ותלונות ובעיות ומרד וכורח ועדתו ועוון המרגלים ומריבה. כל הצרות שהיו, מה זה? שמעתם את הקדוש ברוך הוא לא מזמן לדבר איתכם מהשמיים. קיבלתם תורה במעמד שלא היה דוגמתו, כל ההר רעד, לפידים, אש, כל שופר, אדמה רועדת, מיליונים שומעים את הקדוש ברוך הוא מדבר איתם, זה מעולם לא קרה עד לאותו רגע. עד לאותו רגע רק יחידים שמעו את השם.
אדם, נוח, אברהם, יצחק ויעקב, בודדים, משה, אהרון, זהו. מי עוד שמע את השם? אולי מיליון של אנשים. זהו. פתאום מיליונים. ולא רק זה, הגיעו למדרגת נבואה, כתוב ששפחה הגיעה למדרגה של יחזקאל בן בוזי. עברה אותו. שזה אחד משלושת הנביאים הבכירים שיש. הוא החייה את שבט אפרים. אלפים של גופות, 800 שנה זרוקים במדבר, חזון העצמות היבשות. אגב, הוא אמר לו, את יחיינה העצמות האלה בן אדם? אמר לו, אתה ידעת. לא כולם קמים בתחיית המתים. אתה יודע, ריבונו של עולם. אתה יודע. אז אני אשאל אתכם עכשיו שאלה. א', הבנו שניסים לא מחזירים בתשובה. לא מחזירים, כי הזיכרון של בני האדם הוא קצר מאוד. הנס משפיע עליך מקסימום לשבוע. ואתה חוזר לשגרה. דרך אגב, גם שיחות אמונה שהן חשובות מאוד, שמחזקים את האדם באמונה ובביטחון, זה מחזיק בדיוק יום מקסימום יומיים. זה כמו עבודה על השרירים. אם אתה מפסיק, השרירים חוזרים למה שהם היו, רק הם כמו מים. זה צריך כל הזמן לשמור את השרירים, בכושר. אני אתן דוגמה יותר טובה, אוכל. עכשיו אחת התפוצצת, אתה מרגיש בלון. אתה לא יכול להכניס סיכה. מה יקרה מחר? אתה גובה ברב. אבל אכלתי אתמול. חייבים כל יום לאכול. אמונה וביטחון זה האוכל של הנשמה. חייבים לעבוד על זה יום יום. לכן אפילו אלה שמדברים הרבה בדרשות שלהם על אמונה וביטחון, שזה חשוב מאוד, באמת זה חשוב, זה מחזיק מעמד ליום יומיים, זה. מה מחזיק להרבה יותר בדרשות? פחד. פחד. שבן אדם הבין, התורה היא אמת, אי אפשר להתכחש אליה, יש בורא לעולם, ויש מחיר כבד למעשים שלי. אני ארוס לעצמי את החיים. אני חייב להתעורר. שומעים? איזה נרקומן אחד מכור להירואין, הלך לגמילה כמה פעמים, כל פעם נפל, חזר לסמים. בשיקגו שם. יום אחד הוא אומר לי, הפעם אני מחזיק מעמד כבר כמה חודשים. אמרתי לו, למה? אמר, נולד לי בן, ואשתי אמרה, אם עוד פעם אחת אני אגע בסם, לעולם אני לא אראה את הבן הזה. נס לו פחד נוראי. תינוק, אוהב אותו, מחבק אותו. אדם נוראי. אמרה לו ככה במילים האלה, I swear to God, if you one more time touch the drugs, you'll never see your kids again. ועכשיו עם התינוק הזה, הוא מאוהב בו, מהפחד לאבד אותו, הוא לא חזר אל הסם. זאת אומרת, אם לא היה מומד את הפחד פה, עוד פעם היה נופל, כמו שנפל עשרות פעמים עליהם. ברוך השם, מי העין הרב כבר מחזיק יותר משנה מעלה. זה היה לפני שנה, שהוא אמר לי את זה. קשה מאוד לצאת מהאירועים הזה. מי שמתחיל בזה, הוא בדרך כלל גמר. גמר את החיים, גמר את הכסף, גמר את ההורים שלו, גמר את האחים והאחיות שלו, גמר את כל המשפחה. זה נורא הדבר הזה. והבנתי שיש גם את זה בארץ, לצערנו הרב. הרבה נפלו בדבר הזה. לכן רבותיי, עוד פעם אני אומר, לפעמים רב רוצה מאוד למצוא חן בעיני הקהל ולעודד אותם, והוא נופל בלשונו והוא אומר להם משפט קטלני שהוא מאוד לא נכון. אין לכם מה לפחד, הרי בהבטיח כולכם יש לכם חלק לעולם הבא, השם אוהב את כולכם, כל מיני ביטויים כאלה, זה צריך מאוד להיזהר עם זה. נכון שאתה מתכוון לטוב, אתה רוצה לקרב יהודים, וחשוב לך מאוד שהם יתחזקו מנטלי, הכל טוב יפה. אבל כתוב באורחות צדיקים, וברמב"ם, שהשם אוהב את מי שצדיק. מי שרשע, השם לא אוהב אותו. זה ברמב"ם מפורש, רמב"ם זה גדול הפוסקים, לא אני כלום, אפס אפסים. הרמב"ם מספיק טוב לכם או לא? יש מישהו באלף שנה האחרונות שיכול לערער על הרמב"ם? אין כזה דבר, נכון? הוא גדול הפוסקים הרמב״ם. מה אומר הרמב״ם? אתמול היה סנור, משוקץ, מתואר. תסתכלו בהלכות תשובה ברמב״ם.
והיום הוא אהוב, רצוי ונחמד ו... זאת אומרת, אתמול היית חילוני, מחלל שבת, פועל מידה, עושה עבירות, גונב, מקלל, משקר, מסתובב בלי בגדים ברחוב או מסתובבת, היית משוקץ, מתועב, סנוי ומרוחק בעיני השם. זאת האמת, וכל מי שיערר עליה הוא מסתכן בלאבד את הכל. בגלל שזו כפירה, צריכים להיזהר מאוד. גם אם יש לנו כוונות גדולות, טובות, אתם מכירים את המשפט הזה, הדרך לגיהנום רצופה במחשבות טובות וכוונות טובות. צריכים להיזהר מאוד. מאוד מאוד צריכים להיזהר. כמו שצריכים גם מאוד מאוד להיזהר מעבודה זרה שהרבה עושים פה ולא מרגישים. אין שום בעיה להריץ רב, בין בו חי, בין בו נפטר. לכבד אותו יותר מכל אדם, אין שום בעיה. זה חיוב מן הדין אפילו. אבל יש בעיה חמורה מאוד מאוד מאוד, ויש כאן אלפים פה במדינה שעושים את הטעות הזאת כל יום, ובגלל זה הם יאבדו את הכל בסוף, כי הם עובדי אלילים. מהי? בעיה חמורה מאוד. להגיד רב פלוני, הרב הקדוש הזה או הרב הקדוש ההוא, אי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא בלי להתחבר אליו קודם, שהוא יחבר אותך לאשם. נורא מהיום מי שמדבר את הדברים האלה. מה צריך להיזהר מזה? אני אומר לך, אני חוזר על זה כמעט בכל דרשה, כי אני רואה את החורבן שנעשה פה. אנשים לא יודעים, לא יודעים את בסיסי הדת. יש דבר שהקדוש ברוך הוא לא ימחל עליו, זה עבודה זרה. זה נורא, אנשים על עבודה זרה בתורה הם הקשים ביותר. חילולי שבת, עבודה זרה. עגל הזהב. עגל הזהב. נורא מהיום, 14,700 איש כמדומן נפטרו בגלל זה. אלפים, או 3,000 אולי, לא זוכר לי שלושת. 3,000. מספרים אסטרונומיים. היה כמה אסונות? 24,000, 14,700, 3,000, תכף נדבר על זה. רק שנבין, ברגע שאתה מעריץ רב, אתה אוהב את הספרים שלו, אתה חושב שהוא הגדול מכולם, בסדר. עוד לא חרקת מגבול הטעם הטוב. זכותך להגיד שהוא הגדול מכולם, גם אם הוא לא. בסדר, טעית. בסדר, טעית. שמיים יודעים מי הגדול מכולם. אבל לבוא ולהגיד, אי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא בלי להתחבר אליו, רק הוא יתקן אותנו, רק הוא יחבר אותנו, בלעדיו לא יעזור לך שום דבר, לא התשובה שלך, לא השבת, לא כלום. מה, נהפכנו לנוצרים? מה קורה לנו? ככה בדיוק הנוצרים מדברים. צריך להיזהר מזה רבותיי. עוד פעם, זה לא גורע מאותו חכם, מאותו צדיק, מהגדלות שלו ומהקדושה שלו. אנחנו לא חלילה מדברים ולעולם לא נדבר על אף צדיק. אלא מה? צריכים לדעת שמכאן אתה חוצה עוד צעד אחד, איבדת את הכל. יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. וקורח איבד את הכל ברגע אחד. כולנו ביחד אין לנו אחוז מהזכויות של קורח, עד לאותו רגע. ועד היום הוא צועק בגיהנום, משה אמת ותורתו אמת. אדם שמיליארד מצוות אגר בעשר שנים בישיבה, 2 מיליארד מצוות, עזב את הישיבה בבעת ונהיה כופר. מאבד את עולמו ברגע אחד, 20 שנה נשרפו לריק. לא רק שהלך לו כל המצוות, גם הזמן הלך לו, סתם 20 שנה. 20 שנה עמדת בגמרא, יום ולילה, ובסוף הכל נמחק. וכל התפילות, ולקום בבקרים, וטלית, ותפילים, ושבתות, וויתרת על גנבות, וויתרת על בחורות. הכל היה סתם, הכל נמחק. לא תזכרנה לו כל צדקותה. אז אני מה אומר לכל אלה שירדו מן הדת? אין אדם במצב חירום יותר ממך כרגע. מילא אחד שבחיים שלו לא היה שומר מצוות, כל החיים שלו חילוני, אז לפחות הוא לא הפסיד כלום חוץ מה שהוא לא הרוויח. לא היה לו מיליארדים בחשבון ואיבד את הכל ברגע. מה יותר כואב? שהרווחת 2 מיליארד דולר בעסקים ובשנייה אחת הכל התמוטט בבורסה והפסדת, או שאף פעם לא הרווחת? תמיד היית חי מהיד לפה. מי יכול להתרושש מלהפסיד 2 מיליארד ברגע? מי? פעם היה איזה אחד
הוא גר בצפון, אז הוא גר בברוקלין. הוא נסע לארץ שהבורסה התמוטטה 1987, אני חושב זה היה. עוד לא היה מחשבים כמו היום, והיו צריכים להתקשר לברוקר שימכור את המניות. לא היה פלאפוני, 1987. הוא היה אצלי שבת בבית, כל השבת בחל, הפסיד 6 מיליון דולר. כל מה שהוא חסך ב-20 שנה באמריקה הוא הפסיד בגלל שהלך לביקור מולדת. הוא היה בארץ והברוקר שלו ניסה לטלפן אליו, לא היה פלאפונים. אם היה פלאפון הוא היה מקבל את זה, הוא היה עונה. אז הוא היה מוכר את המניות, היה מפסיד מיליון. הפסיד את כל הכסף שלו. הוא היה שבועיים בארץ, שהוא חזר לאמריקה, 20 שנה של עבודה נמחקו ברגע. כל השבת איכשהו נזכר בזה, הוא לא הפסיק לדבר על זה וכמעט היה מוחק. בסוף נשאר לו דירה אחת, מכר אותה, התייאש מהחיים, עשה עלייה. לא מזמן הייתי בצפון, פתאום אני רואה אותו בשחרית. מה איתך? עשית עלייה? כן. מה כבר יש לי? אחרי שנמחקתי. אין לי מוטיבציה להתחיל. וזה בדיוק מה שהתורה אומרת. שנה הוא פירש, קשה מכולם. מי יותר קל להחזיר לתורה? אחד שבחיים לא היה שומר מצוות? או אחד שהיה לומד תורה, קדושה, מקווה, הכל? מי קשה יותר? אחד שבחיים לא היה הרבה יותר קל. למה? כי הוא עדיין לא לגמרי במצב של איבדון. אני אסביר את עצמי. בן אדם שהיה איתי, השם אומר, ובעט בי, הרבה יותר חמור בעיניי מאחד שאף פעם לא היה איתי. אתם מסכימים או לא? אחד יצא לשידוך עם אישה. לא התחתנו, לא התארסו. יצא פעמיים שלוש, ובסוף הלך לפגישה אחרת, שטחן אחר, יציאה לו אישה אחרת. לא הודיעה הראשונה. היא לא יודעת, היא תלויה באוויר. פתאום היא הולכת לאיזו מסעדה, ורואה אותו יושבת עם בחורה אחרת, יושב עם בחורה אחרת בשידוך. לא נעים, אבל אין לה ממש תביעה נגדו, חוץ מזה שזה לא דרך ארץ. זה לא פייר. אבל יש לה תביעה נגדו, אתה בגדת בי, אני רוצה גט? לא, את לא אשתי. אבל אחרי החתונה, אחרי הילדים, אחרי שעשה ונתן, ופתאום עושים כזה דבר, זה כבר סיפור אחר לגמרי, כולם מבינים. היית איתי ובעדת בי? אתה יודע כמה אתה תצטרך להזיע כדי לחזור אליי? אתה חושב, העולם הזה זה הפקרות? עכשיו אני רוצה להסביר את דבריי. אני הסברתי, רבותיי. קודם כל צריכים לדעת, כל צ'אנס לחזור בתשובה, בפעם הבאה יהיה פחות סייעת הדשמיה. פעם ראשונה 100%, פעם שנייה 90%, פעם שלישית 80%. אחרי 20 ניסיונות שהשם נתן לך עזרה ושלח לך ונתן לך ועשה בשבילך, מה אתה חושב? בפעם ה-20 יהיה לך את אותה סייעת הדשמיה? מה פתאום? מה, אני יויו שלך? אתה תחלל ואני ארקוד? מה הולך פה? אני עכשיו קורא לך. שובו אליי ואשובה אליכם. עזוב אותי, לא מעוניין בך. אין בעיה. הרגעת בי, הלכתי. אחרי שנה שנתיים, אני בכל זאת את הבן שלי, אני לא רוצה שתובד. עוד פעם שלחתי לך דיסק. שמעת, התעוררת, המשכת להיות חילוני. אם עכשיו היית חוזר, הייתי עוזר לך 90%. פעם שלישית 80, 70, 50, 20. עד שבסוף קורה לך מה שקרה לפרעו. שהשם אמר לו, אחרי הפעם השישית, לא ישמע פרעו אליכם. למה? הקשיתי את ליבו, מה הסיפור? הוא לא ברשות עצמו יותר. הוא עכשיו, מרגע זה והלאה, רובוט, לא בן אדם. בן אדם זה אחד שבוחר לעשות טוב או לעשות רע. ברגע שהקדוש ברוך הוא סילק ממנו את הבחירה, הוא לא יכול יותר לבחור, הוא נהפך לרובוט, הולך על שניים. מה ההבדל? הרובוט אוכל, הבן אדם אוכל. הרובוט ישן, האדם ישן. הרובוט מניח תפילין, האדם השני מניח תפילין. אז מה ההבדל? הרובוט הוא כבר בספר השחור, נגמר. השם כבר מחק אותו. זה מה שהרמב"ם אומר. העונש הגדול ביותר לאדם שנועלים בפניו את דלתו כתשובה. שהשם אמר, חיכיתי לך, מצטער בני. עכשיו אני שואל, תכלס, נגיד שאחד לא עלינו, יש לו בן שידרדר לסמים קשים.
והרג אותו מגיל 15, צרות, משטרות, מעצרים, הפסדי כסף, עורכי דין, עוד פעם צרות, הרביץ לאישה, הרביץ לבת, גנב להם את הכסף. אתם יודעים מה זה נרקומן, לא צריך לספר לכם. זה גיהנום מלא אדמות. הגמרא אומרת, מה הדבר הכי גרוע בחיים של האדם שיש לו בן שירד לתרבות רעה? זה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. ומה יהיה במלחמת גוג ומגוג? תקראו בנביא זכריה י"ד. שני שליש מהעולם יימחק ברגע, 5 מיליארד איש ימותו. ברגע. תקראו בנביא זכריה, אני לא כתבתי את התנ"ך. ואת השליש השלישי, הקדוש ברוך הוא יבחן בזכוכית מגדלת ויצרוף אותם כמו שצורפים את הכסף. יש כאלה ישרדו, ויש כאלה שגם את השלב הזה לא ישרדו וגם כן יעבדו. משמע יהיה הרבה יותר מ5 מיליארד, אבל בשלב ראשוני, שני שליש, אין על מה לדבר בכלל. אתה מחלל שבת, אתה גיי, אתה זה, הלחם אין מה לדבר בכלל. עכשיו בואו נראה את המסורתיים, שומרים שבת, מניחים תפילין, באים קצת למניין, אבל עושים הרבה דברים אחרים, מקללים, גונבים, לשון הרע כל היום, פוגעים באנשים, אז יש להם תיקייה. להם אני אתן תקופת מבחן, סינון. אבל מחללי שבת, עובדי עבודה זרה, הומוסקסואלים, בועלי נידה, הולכים עם גויות, אין על מה לדבר בכלל, אלה ברגע אחד, השם ירחם עליהם. כמה אני צועק שאנשים יתעוררו, כי אנחנו עכשיו בתקופת הגאולה, רואים את זה, מריחים את זה בכל העולם, כל העולם מתכונן לפיצוץ הגדול. כל העולם, זה ברור, מה השאלה בכלל. ולא רק זה, כתוב שבאלף השישי ולא בסופו יבוא הגואל, והחשבון של חז"ל, לפחות 200 שנה לפני הסוף, זאת אומרת עד שנת 5,800 ואנחנו ב-5,778 נותרו 22 שנה לתיקון הגדול וזה על החשבון, על הפסוק בשיר השירים האלף לך שלמה ו-200 לנותרים יש סוד בפסוק הזה, אל תשאלו אותי איך, זה עניינים קבליים שהמאתיים האלה זה המאתיים מתוך האלף השישית שירדו. משמע, 5,800 זה כבר כניסה לשבת, כי שבת זה האלף השביעית, נכון? העולם הוא 6,000 שנה. זה 6,000 שנה כנגד כל יום בבריאה, ככה כתוב. אבל היום מתחיל קצת לפני, נכון? נקבלים שבת לפני, שבת 8:30, 7 אתה כבר במנחה. זאת אומרת, עכשיו קבלת שבת זה כבר שעה לפני שנהיה חושך. זה הזמן שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אנחנו מקבלים עכשיו שבת, אבל עדיין לא חשוך לגמרי בחוץ. עוד מעט, זהו זה, שבת מתחילה, האלף השביעית. ואז העולם יגיע, זה מה שאומרים בתפילה ולא שמים לב, לתקן עולם במלכות שדי. על זה מדובר, ליום הזה, שאנחנו יסנן את כל הרשעים מן העולם. לא יהיה יותר ליברלים ושמאלנים ואוהבי מחבלים ומצעדי תועבה, לא יהיה הדברים האלה יותר. לא יהיה. העולם יהיה, הרי הקדוש ברוך הוא עשה כמה פעמים סינון בעולם. המבול של נוח הכחיד מיליונים. נו, אפשר היה להגיד למיליונים האלה בדרשה, מי שפוחד שהשם יעניש אותו הוא טיפש? מה היו עונים לו אחרי שנכחדו וטבעו כולם? אמרת שהשם לא מעניש, לא? בגללך לא פחדנו, שמחנו עליך. סליחה, טעות. הוא יגיד להם, מצטער, טעיתי. טעית, מיליונים מתו, מה זה טעית? החלשת אנשים. אני סיפרתי פעם את הסיפור שהייתי נותן דרשות במשרד בנדל"ן, שמעתם את הסיפור הזה? הלכתי לשם שלושה ימי שישי רצוף וכל המשרד חזור בתשובה, כולם, בחורים, בחורות, כבר עשו מנחה בערבית, בחורות באות עם שמלות, אחד הזמין תפילין, אחד הוריד את הקוקו, אחד עזב את הגויה, אכל איתה, כולם נרשמו לסמינר. מצב אידיאלי, תוך 3 שבועות. באתי אחרי זה בפעם הרביעית, הייתי רגיל, 46 סוכנים יש במשרד, מעל 40 יושבים מחכים לי. יום שישי 12 בצהריים. באתי בפעם הרביעית, אולי 4-5 איש ישבו, ריק החדר.
וגם שמתי לב שנכנס למשרד, אף אחד לא יתייחס אליי. זה יפנה לי את הגב, זה בטלפון. פתאום אני רואה את השתי בחורות, חברות, שכבר לא היו לבושות כמו דוסיות, חזרו לג'ינס הצמרות ולמין. אמרתי, מה זה? מה הולך פה? הייתי בשוק. מה, אתה רואה כבר נושים מתחזקים, מרחב האבי, בחורות כבר לבושות צנוע. פתאום אני שואל את החבר שלי, זה שירגן את השיעור, היה מארגן את השיעורים. אתמול הייתי סוגר פה ברמת בית שמש. תגיד, מה קרה, שלום? אומר, אל תשאל, באו לכאן שניים להניח תפילין יום שישי, אחרי שהלכת בפעם שעברה. כולם פה באורות וזה. אמרו לו להם, תגיד, זה נכון שכתוב בתורה מחלל שבת מות יומת? חס ושלום, מה פתאום, השם רחמן? תגיד, זה נכון שיש ונכרתה הנפש ההיא, ככה כתוב? מה פתאום? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. השמיט את המשך המשנה, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, השמיט. עכשיו, לא מדובר באיזה טמבל, זה אנשים בחורי ישיבה שבאו להניח להם תפילין. בכוונה משמיטים, מרמים תענים. תגיד, זה נכון שככה? זה נכון שככה? כל מה שלימדתי שם. מה פתאום? אסור לך, אסור ככה, אל תקשיבו לו, זה לא הדרך. טיפש, מטופש. אנשים כבר ניצלו, הם כבר בפנים. עכשיו תלמד אותם את כל הדברים שאתה רוצה ללמד. אבל הם כבר ניצלו. כולם חזרו להיות חילונים. איך אפשר שלא לפקוט? הוא ביטל את התפילין, הוא חזר לגויה, הבחורות חזרו ללבוש הפרוץ. אפשר שלא לפקוט רבותה, 20 שנה עבר מאז. החזירו את כולם להיות חילוניים, ואתם חושבים שזה רק לי קרה באותו משרד, זה כבר קורה 20 שנה בכל העולם. כל מקום ומקום, שאנשים מתחזקים, מדרשות וזה, הולכים השליחים האלה ואומרים להם, רבותיי, זה לא הדרך, אתם כולכם צדיקים, אין לכם מה לדאוג, אין כזה דבר יהודי רשע, אין כזה דבר חילוני. אין כזה, מה, איפה אתה חי, באיזה עולם אתה חי? אולי אנחנו חיים בשני עולמות שונים, לא יודע. אולי זה הכל חלום פה. אין כזה דבר חילוני. חילונים מודים שהם חילונים, וזה אומר אין כזה דבר חילוני. כולכם צדיקים. ונגרם נזק עצום, ועל זה אני בוכה יותר מהכל. תאמינו לי, אין דבר יותר שובר את הלב מהדברים האלה. שאנחנו הדתיים במו ידינו עושים את עם ישראל, שמלמדים את התורה לא נכון. עכשיו אני שואל אתכם, עם כל הכבוד, החילונים אמנם הם לא בקיאים בתורה, אבל אתם באמת מאמינים שיש כזה דבר חילוני שחושב שאין עונשים מהקדוש ברוך הוא? מה, הם לא ראו שואה? הם לא רואים את הטרור? הם לא רואים מלחמה אחרי מלחמה? הם לא רואים מה חמאס וחיזבאללה עושים לנו כל שנים חמישי? הם לא רואים את מגפת הסרטן משתוללת? הם לא רואים כל כך הרבה ילדים בסמים ובכל מיני דברים? הם לא רואים שבתי הסוהר מפוצצים באנשים, אין מקום, אין להכניס סיכה שם? מה, הם לא רואים? בטח שהם רואים, מה? רק מה, הם חיים בהדחקה, בהכחשה. אז שבא להם מישהו מעולם התורה ויגיד להם, מי שפוחד מעונש, הוא טיפש, הוא שוטה, הם קופצים על זה כמוצא שלל רב. ומיד מתחזקים בכל הכוח ברשעות שלהם. וזה לא אני אומר, זה כתוב באורחות צדיקים. קראו את אורחות צדיקים, הנה יש פה דיסקים. הבאתי לכם על מגש. סדרת אורחות צדיקים. הייתי היום בירושלים אצל כמה תלמידי חכמים גדולים. שמעתי להם כל מיני דברים. מרתו את שערות ראשיהם. אמרו, איך אפשר להגיד כאלה דברים? זה נגד כל העיקרים של היהדות. אז אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אולי כדאי לפרוש וזהו, יאללה, כאשר עבדנו, עבדנו. מה, מה אתה יכול לעשות? אתה לא יכול להילחם נגד כל העולם. אתה צריך להילחם נגד הכופרים, ונגד השמאלנים, ונגד הגאים, ונגד הגויים, ונגד הישמעאלים, ונגד המזויפים, ובסוף גם נגד הצדיקים? אז מה עוד נשאר? רבותיי, אתם מבינים מה מדובר פה? אז אני שואל שאלה עכשיו. הרבה אומרים, כבוד הרב, למה השם לא עושה ניסים כמו פעם? אתה יודע, אם השם היה מוריד עכשיו מן, כולם היו חוזרים בתשובה. לא נכון.
כולם היו מתרשמים, כולם היו מתרגשים, היה הרבה דיבורים, היה איזה מין רגעים של התחזקות, ודאי. אבל אחרי שבוע, היו מתרגלים לנס. עולם כמנהגו נוהג, מה שאני לא בכלל. כשהיית תינוק, עוד לא הכרת את חוקי הטבע. תינוק הוא מתפעל ממה שהוא מורה. וואו, זה, אחרי חודש, חודשיים. שגרה. אדם שעכשיו נכנס לא עלינו לקומה. נכנס לקומה. לפני שהוא נכנס לקומה, כל הגשמים שירדו עד היום היו שקופים. מים. פתאום היה נס בעולם. ירד גשם ורוד. כל הרצפה גשם ורוד. כולם קפצו, מקלטים, חדר אבח, זה, פה, שם. שבוע אף אחד לא עבד. פחדו לצאת מהבית. שומעים? אחרי יומיים עוד פעם ירד גשם ורוד. רק 80 איש מתחבים. 80%. פעם הרביעית, חמישית, שישית, כל פעם יותר ויותר אנשים מתרגלים ויוצאים לעבודה. אחרי 20 פעם, כולם כבר הולכים עם מטריות, גשם ורוד. משהו קרה בכדור הארץ, הגשם נהפך לברוד, התרגל. זה שקם עכשיו מהקומה, קבל את שוק חיים. אני אולי כנראה בגן עדן כבר. אולי פה הרבה לגשם וברוד. הוא יאמין שהוא פה בעולם? שוק חיים הוא יהיה, מה השתנה? הרגל. אנחנו התרגלנו, זה לא. עוד שבוע, גם הוא התרגל. מובן רבותיי. אז הניסים לא מחזירים בתשובה לאורך זמן. פחד גם לא לתמיד. זה גם כן דבר שכל פעם צריכים לשנן אותו. זה מומנט חיובי מאוד פחד. זה כואב מאוד שאנשים חושבים שפחד זה דבר שלילי. אין שומר על האדם יותר מפחד. אין דבר שמציל לך את החיים יותר מתחושת הפחד. אין דבר שמאריך את ימיך יותר מפחד. שאתה פוחד לעשות ככה ופוחד לעשות ככה, ואתה אומר על שעה של הנאה, אני מסוגל אחר כך להיות חולה כל החיים. על רגע שאני אלך לקזינו, אני אשתולל, פתאום יפסיד 20 שנה של עבודה. אני אלך עם זה אחת, עם מי יודע איזה מחלה, אני אגמור את החיים שלי. פחד עוצר אותך מלעשות ים של טעויות, להשתולל בכבישים. היום, לא יודע אם זה היה בבוקר או אתמול בלילה, ראיתי אחד נוסע עם אופנוע, היום זה היה. היום בדרך לירושלים בעליות, אולי 200 כמה שהוא נסע, ובאיזה מהירות, והיה סיבוב, הברך שלו כבר הייתה נושקת לרצפה. זאת אומרת, 2 סנטימטר תזוזה, מול עיניי הוא היה מת במוות הכי קטלני שיש. כל פעם מתים אנשים פה מתאונות אופנוע, הבנתי למה. קיבלנו הלם. איך הוא נוסע? באיזה מהירות ואיזה חיתוכים, ככה, בין המכוניות. זה שוטה, זה אדם מטומטם. אם היה בו מומנט הפחד, הוא לא היה מתחיל לעולם לנהוג ככה. אין לו שכל, הוא שוטה. שוטה מת מהר, שוטה נהיה חולה, שוטה מפסיד את כל הכסף שלו. מה ההגדרה של שוטה בחז"ל, מי יודע? שנותנים לו בוכתה של כסף, הוא מחלק אותו. ככה ברחוב. זה ההגדרה של שוטה. אין, הוא לא מבין את הערך. זאת אומרת, כל עוד לא הגעת למדרגה כזאת שעכשיו נותנים לך הרבה כסף ואתה זורק את זה סתם, שם את זה על השולחן והולך, שם את זה על הרצפה והולך, חוזר אחרי שעה. כל עוד לא הגעת למדרגה הזאת, אתה עדיין חייב במצוות. אם הגעת לכזו מדרגה שאתה זורק הכל, עוזב, לא משגיח, לא כלום, את הכסף שלך, אתה פטור ממצוות, לא צריך שבת, לא צריך כלום. השם מוכן לך על הכל מראש. יש כאן מישהו שעושה כזה דבר בכסף? אין כנראה, נכון? אז כולם חייבים למצוות. חייבים. אני, אם היה תלוי בי, הייתי מוסיף עוד הגדרה בחז"ל. מי שאומר שהעולם נהיה לבד, גם הוא שוטה, פטור ממצוות. מי שאומר שהמצלמה נהייתה לבד, הוא אדם נורמלי. אבל במחשבה שנייה, לא הייתי מוסיף את זה לגמרא. כי הרי ברור שכל אלה שאומרים את זה הם סתם שקרנים, אחד לא מאמין לזה. יש מישהו שמאמין שמוח נהיה לבד, ודאי שאין. אז למה כל כך הרבה חילונים צועקים את זה כל היום? כי ככה הם מרגישים שאין להם מסורי מצפון. איש הישר בעיניו יעשה. הרגל.
הרבה. סיפרתי פעם את הסיפור עם מוריס שכטר, שהוא ישב מול מיסטר גרינבנד במטוס, והוא אמר לו, בוא תניח תפילין. אמר, עזוב אותי, אני איתו גמרתי. עזוב אותי. מה הוא לא עשה כדי להניח לו תפילין? אני מתעצבן עליו, עזוב אותי, לא רוצה לשמוע על הדעת, גמרתי איתו. למה הוא גמר איתו? כי הנאצים לקחו את הבן היחיד שלו, והוא לא ראה אותו מעולם יותר. אז הוא עכשיו כל החיים עסוק בלמרוד בהשם. כי הוא לא היה מספיק חזק לקרוא בתורה שאפילו ברגעים האלה הכל ניסיונות, וגם הכל לטובה, למרות שקשה להאמין. זה מה שכתוב. כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. ואז מה? הגיעו לפה לשדה תרופה, והוא נעלם לו. והדתי היה אוכל את הלב שלא כתב את הטלפון שלו, שיחזרו ללונדון, הוא יעשה עליו פולו-אפ. והנה ביום כיפור הוא נסע למלון המלך דוד בירושלים, כל האשכנזים מביאים חזן, מראש השנה עד יום כיפור, סליחות כל יום. באים כאן לשבועיים, מביאים חזן בעל שם עולמי. פתאום הוא יורד ביום כיפור להתנחתה של איזה 20 דקות הפסקה, לפני המנחה. פתאום הוא רואה את המוריס שכטר הזה יושב על ספסל אוכל סנדוויץ' ביום כיפור בירושלים. בריטי. אומר לו מוריס, אני לא מאמין שאני עוד פעם פוגש אותך. אתה אוכל סנדוויץ' ביום כיפור ברחוב? אומר, מה אתה מתפלא? אמרת לך שגמרתי איתו. לקח לי את הילד, לא רוצה איתו שום קשר, עזוב אותי. זאת אומרת, הוא לא כופר. אתם מבינים מה הולך פה, כן? הוא מאמין גדול בהשם. הוא לא אומר, הוא מת במקרה יד הגורל, הגורל לקח את בני. אומר, הוא לקח אותו. אבל עכשיו הוא שונא את השם. לא עליהם. כועס עליו, יותר נכון. אז הוא מורד, במזיד. אומר לו, כנס מוריס, עכשיו עושים תפילת יזכור. אשכנזים יש להם מנהג. מי שאין לו אחד מההורים או שניהם, עושים לו תפילת יזכור, ואלה שיש להם הורים יוצאים החוצה. בגלל זה הוא יצא. ההורים שלו עדיין חיים, אז הוא יצא לאיזה רבע שעה לרחוב, לנשום אוויר. ופתאום הוא רואה אותו, תראו מה זה השגחת השם. אומר לו, כנס. אומר לו, איך אני לא לבוש. אומר לו, זרוק את הסנדוויץ', כנס איתי לבית הכנסת. אומר לו, אני לא לבוש. אומר לו, זה יום כיפור, מי אכפת לו איך אתה לבוש? בוא, תגיד לו, אכפת לך מהילד שלך? בוא תגיד משהו לעילוי נשמתו, ויעזור לו. ההוא שקל, נכנס. אומר לחזן, אומר לו, תעשה לו בבקשה השכבה על הבן שלו. המרחם על כל בריאותיו, הוא יחוס ויחמול וירחם על נפש, רוח ונשמה של... איך קוראים לבן שלו? אומר לו, איך קוראים לו? אומר לו, חיים. חיים בן? מוריס. משה. מוריס זה משה בעברית. אומר לו, חיים בן משה? מה? ממתי הוא שואל את שם משפחה? אומרים, פלוני בן פלוני, זהו. אומר לו, חיים בן משה שכטר. החזן נתן צעקה, אבא, 40 שנה אני מחפש אותך. מה מסתבר? שהקדוש ברוך הוא הפך את העולם והציל את הבן שלו. וגדל לבד בלי הורים, ונהיה תלמיד חכם, ונהיה חזן אשכנזי בעל שם עולמי. ובכל השנים האלה המוריס הזה בוגד בהשם ומורד בו ונלחם בו בכל הכוח. בזמן שהשם הופך עולמות כדי להציל את הבן שלו. וזה דרך אגב כולנו ככה. כולנו. כולנו. מי כאן לא כועס על השם שאין לו מספיק פרנסה? מי כאן לא כועס על השם שאין לו 100% בריאות? מי כאן לא כועס על השם שהוא כבר בן 30 ואין לו זיווג? מי כאן לא כועס על השם אם נולד לו איזה ילד חולה? מי כאן לא כועס על השם על השואה? מי כאן לא כועס על השם על המחבלים ועל הטרור ועל מה שקורה פה? אני יכול לתת לכם 1,000 סיבות. אחד מהם נכון, לפחות. אולי אתה אין לך אומץ להגיד את זה בשפתיים, אבל בתכלס, בלב, חברו אותך למכונת אמת, בואו לא נגיד כועס, מאוכזב מהשם. בסדר? הסכמנו? מסכימים שיש אכזבה או לא? ומה כתוב בחז"ל? מה יתרונן אדם חי? על הפסוק. מה יתרונן אדם חי? עצם השפחה חי.
מי חייב לך בכלל לחיות? מי חייב לך חמצן? מי חייב לך מים ואוכל ומקום לישון ועיניים לראות? מה יתעודן אדם חי? אני שמתי אותך פה בניסיון, במבחן. מה אתה רוצה פה? בית הבראה? כל מה שנתתי לך זה הכל לפני משורת הדין. יכולתי לתת לך לישון בפארק, באיזה שק שינה, יכולתי לעשות אותך בלי רגליים, יכולתי לעשות אותך בלי עיניים, יכולתי לעשות אותך עם קיבה בעייתית, אני לא יכול לאכול שום דבר, לא רואה, לא שומע, זרוק ברחובות. כל מה שנתתי לך זה הכל בונוס. שום דבר לא הרווחת. אבל עשיתי לך הכל מתוק ויפה וצבעים, מטיפת נוזל, טיפה רבותיי, מטיפה. יצא לך ילדים מזה, תראה, מטיפה. קם, ילד, תינוק, מוח, יצא, הולך, אוכל, מחבק אותך, מנשק אותך. אתה בוכה על המשכנתה, ואתה בוכה על האוטו. זה אנחנו כולנו. אז שאל אותי איזה אחד, למה הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים? אז אני אמרתי לו, יש לנו מזל גדול מאוד שהשם לא עושה את הניסים כמו שעשה אותם במצרים. ניסים הוא ודאי עושה כל הזמן. ענקיים, רק הוא מחביא אותם בתוך הטבע. למה? למה לא עושה כמו במצרים? לא, תראה לך שהיינו רואים איזה נס אדיר, באים עכשיו איזה 50 מחבלי חמאס, רצים ככה וזה, וחייל אחד ככה עומד, ופתאום כל ה-50 עולים באש ככה. סתם, כלום, איזה ברק שיורד מן השמיים, וכל העם נופלים על פניהם ואומרים... נו, אז למה אין כאן ניסים? כבוד הרב, זה השקפת של בן אדם, כאילו, אתה מסתכל, כל דבר זה נס כאילו ענק. איך מטיפה וטיפה... אין עוררים שכל דבר זה נס, אבל אני שואל, הרי כולם מבינים שבמצרים הניסים היו יוצאי דופן. הקדוש ברוך הוא התערבב בכל חוקי הטבע. פתאום דם, צפרדעים, זה, ברד, כאלה גדולים עם אש, מכת בכורות, דברים שלא נראו מעולם, מאז ולפני אז. אז שואלים שאלה טובה. עכשיו אני רוצה שכל היהודים יחזרו בתשובה, רוצה. אז מה מונע ממנו לעשות? עוד סיבוב! אולי אתה לא ברמה שתיים, מה שהם היו אז? זה בטוח. אז למה אז כן הייתה בחירה? אני אגיד לך למה. למרות הניסים, מרדו בהשם, תראה איתה. זה היה שאין מהתקופה של אז, אבל הם לא היו מאמינים. אז היום בכלל... לא, אז אני אומר, אם אתה רואה שראו את כל הניסים ועדיין עשו עבירות, סימן שזה לא הורס את הבחירה. נדע שבחרו לעשות עבירות. כמו אז זה ברמה הרבה של כבר משהו שאנחנו... נו, אז עד רבה, אז גם בחומר. אז שיעשה גם היום ניסים, זה לא הורס את הבחירה. אם להם זה לא הורס את הבחירה, שהם במדרגה פי אלף מעלינו, אז כאן בחומר שלנו זה לא יערוס את הבחורה, בחירה ועדיין יהיה לנו יצר הרע לעבירות. אבל עדיין, לפחות לא נצטרך להתווכח עם כל הכופרים, יש בורא לעולם, אין בורא לעולם, הוא אוהב את עם ישראל, הוא עושה ניסים לעם ישראל, הוא שומר עליהם מכל הכבשים ומכל הזאבים שמסביב. לפחות החלק הזה בוויכוח היה נופל. אז היו שואלים שאלות אחרות, למה השם נותן עונשים, ולמה מאבדים את העולם הבא, אם עושים עבירות, בסדר. היו מתמקדים בחלק אחר. שומעים אני אומר או לא? רבותיי, תשמעו טוב, תשמעו טוב. ניסים, יש להם מחיר כבד מאוד בשמיים. מאוד מאוד כבד. מה אתם חושבים? הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה? לא. ביום שהשם נתן לנו תורה הוא הגביל את עצמו, על נייר. הוא כתב מערכת חוקים עם שכר ועונש. זה יהיה הסוף של הצדיקים, זה יהיה הסוף של הרשעים. זה ככה כתוב. זאת אומרת, אי אפשר שרשעים יקבלו לעולם את אותו סוף של הצדיקים, כי זה נגד חוקי התורה. אני אל האמת והצדק. אל האמת מנותן לכל אחד כמפעליו, שלם לאדם כפרי מעל עליו. פסוקים, עשרות פסוקים יש על זה. גם אמרתי לכם, זה אחד מ-13 עיקרים של היהדות. ברגע שזה יופר, כל היהדות מתמוטטת. יש לך בניין שעומד על 13 עמודים, תוריד עמוד אחד, כל הבניין נופל. הוא לא יוכל להחזיק את הבניין. ברגע שהתגלה בתורה שהשם ריחם על הרשעים ונתן להם לעבור בדין, איך אומרים? בשן ועין,
כל היהדות התמוטטה והכל נהפך לשקר הכי גדול בהיסטוריה. וזה השם לא יכול לעולם לעשות כזה דבר, כי זה יהרוס לו את השם. כי מה, הקדוש ברוך הוא רוצה בסוף להראות לנו שהוא שיקר אותנו לאורך כל ההיסטוריה? מי יעשה כזה דבר? אנחנו לא נעשה כזה דבר, השם יעשה כזה דבר, יעשה מעצמו צחוק, נותן לנו תורה, מיליון עזרות, כל כך הרבה, מידת הדין, בסוף מה יגיד? תשמע, אני אוהב אתכם, אני מרחם על כולכם, כולכם הולכים להיות עם רבי שמעון בר יוחאי ומשה רבנו בגן עדן. השמאלנים, הבוגדים, אלה ששותפים פעולה עם חמאס וחיזבאללה והמרגלים והנואפים והסוחרי סמים שהורגים פה ילדים כל יום, הם ישבו יחד עם הרב עובדיה והרב אלישיב והבבא סאלי, כולם ישתו לחיים. יש כאן מישהו שמאמין לשטות הזאת שהרים את היד? הם חושבים שזה יכול להיות? פה בבית משפט חילוני, כאן יכול להיות כזה דבר? שרוצח ואדם שעוזר לחולים בהתנדבות, יקבלו את אותו סוף. יש כזה דבר בבית משפט חילוני? אז מה, החילונים יותר צדיקים מהשם? מה אתם אומרים? אתם מכירים בית משפט בעולם של גויים, שיקחו אדם שעוזר ומתנדב ומטפל בחולים בהתנדבות, ואחד שעולה חונק אותם, הורג אותם. ששניהם יקבלו מהשופט אותו צלש? יש כזה דבר? אז למה אתם מאשימים את השם בכאלה פשעים? עצם זה שאתם שואלים כזו שאלה זה כבר פשע. יש שאלות, אסור לשאול אותן, זה חוצפה. ברגע שאתה בא ואומר שיש מציאות כזאת שהשם יוותר לרשעים, הגמרא אומרת, כן, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב, יעשו ממנו סטייקים על החוצפה שלו, שהוא חושב שהקדוש ברוך הוא יוותר על עבירה אחת. זה גמרא מפורשת. אתם יודעים, אני לא כתבתי את הגמרא במקרה ולא הבנתם. אני רק יודע לקרוא קצת, זהו. רק לקרוא, אפילו לא לפרשן, זה דברים שמפורשים כבר מעצמם לכל אחד שיודע עברית בסיסית. מי יכול לפרש את זה אחרת? כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. מה זה לוותר בהמה? לחתוך אותה לבית אחי. למה? אדרבה, אני נותן לקדוש ברוך הוא מחמאה, אני אומר שהוא ותרן, הוא מרחם, יש לו לב טוב, הוא לא אכזר, אז למה הוא לא נותן לי פרס? למה? למה הוא כואב שאמרתי שהוא ותרן? כי בזה שאני אומר שהוא ותרן, אני אומר שהוא שקרן. זה מה שאני אומר. מובן לכולם, רבותיי. יש מישהו שלא מבין מה אני אומר? או לא מסכים? לא להתבייש. שאל. כולם מסכימים? שם רחום וחנון, לא משהו. נכון. אתה יודע מה זה השם רחום וחנון? אכתב ואשוב. כן, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. האומר אכתב ואשוב, מי שאומר, בסדר, אני יודע את האמת, אבל אני רק בן 50, בגיל 70 אני אתעורר. זה לא תופס. לא תופס. האומר אכתב עכשיו ואשוב אחר כך, זה הכוונה. אין מספיקים בידו לעשות תשובה. השם ימנע ממנו בכל דרך. בגלל שהוא דחה איזה 20 שנה. בגלל שלא יודעים את יום המוות, אז הוא לא יכול להגיד את זה. כתוב שוב יום אחד קודם, כיוון שאדם לא יודע מתי יומו מגיע. אז הוא מסתכל, מה אתה מסתכל? אם הוא ידע. אם הוא ידע, זה יבטל את הבחירה. אם אדם יודע, אני חי עד גיל 90, אז מה יש לי למהר? אמר, שמע ישראל בדקה 99, התקבל או לא התקבל? התקבל חלקית, אבל צריכים לדעת שאין לו זכויות. ויש לו עדיין הרבה עבירות לתקן, הוא חייב כספים. זה... תשמע טוב, תשמע. כל דבר חיובי שאדם עושה, אפילו דקה לפני שהוא נפטר, הוא מתחרט, מתבייש, הוא מבקש סליחה, ודאי עוזר. אבל בוא לא נהיה תמימים. זכויות יש לו? 50 שנה עכשיו אכל טרף, חילל שבתות, עשה עבירות. יש לו איזו זכות? החשבון שלו במינוס עצום. גם זה צריך כוונה, מצוות צריכות כוונה. וגם הכיבוד אב ואם של החילונים, הוא לא מתקרב למה שההלכה מחייבת. סתם, הוא אוהב את ההורים שלו, גם חיה ביער אוהבת את האמא ואבא שלה. זה טבע העולם, שכולם אוהבים את ההורים שלהם. זה לא נקרא לכבד. לכבד, אתה יודע מה זה לכבד? דורך לך על הראש, מבייש אותך, קורא עליך את החליפה ברחוב, בייש אותך ליד כל הפועלים שלך, אתה נשיא, הוא בא, פרץ לנאום שלך, נתן לך ספירות, השפיל אותך ואתה מנשק לו את היד, תודה אבא.
סליחה, אבא, מכילה. אתה לא דוחף אותו, לא כועס, לא מצנאה, מה אתה עושה, מי אתה בכלל? כלום. הוא מדבר, אתה שותק, הוא יושב בכיסא מסוים, עשו לך לשבת, הוא נכנס לבית, אתה עומד, לעולם אתה לא סותר את דבריו, יש לך כספים, אתה שופך עליו כספים, עוזר לו, מביא לו עוזר, מטפל, מכונית, הסעות, ביטוחים, משכנתה. אתה יודע מה זה לכבד הורים? הגמרא אומרת, כל מה שתכבד את ההורים שלך לא תתקרב לאחוז מעשיו. עד היום אנחנו סובלים בגלל זה. האירופאים, הנוצרים, כל האינקוויזיציות והשואות שהם עשו לנו, זה הכל הזכות של עשיו. בגלל זה אין להם את הכוח למלכות רומי. עשיו זה רומי, המלאק זה עשיו. כל הצער שהם עשו לנו בעולם זה על זה שיעקב אחד נרם לעשיו לבכות שני דמעות שירדו לו מהעיניים, זה שני חורבנים של בית המקדש, ראשון ושני, ועל הכיבוד הורים של עשיו. מצווה אחת הייתה לו. גם רבי טרפון. אז בואו נחזור רגע לעניין. אז לכן אי אפשר לחשוב שאין צדק, בגלל שכל העולם מבוסס על מערכת של צדק. אז לכן כל מי שיחיה באשליות ויחשוב שהקדוש ברוך הוא ישתוק לי לנצח על העבירות שלי, זה חוצפה שאין דוגמתה. אלא מה צריך להגיד? ריבונו של עולם, קודם כל תודה שאני עוד חי, תודה שעוד אתה מעריך לי אף. אני יודע שבדין מזמן הייתי צריך כבר לעבור מן העולם. לא, אין יום שאני עושה איסורי מיטה וקראת. תודה שיש לך סבלנות בשבילי. אני לא רוצה לחתור ולצייר אותך. תעזור לי לחזור בתשובה ולהתקרב אליך. תעזור לי, תשלח לי את הדרשנים המתאימים, את הספרים המתאימים, את הדיסקים המתאימים, את המורה שילמד אותי נכון, את האישה הנכונה שתחזק אותי בדת. אז ככה צריך להתפלל יום יום. ברגע שאתה מתפלל ככה, שווה לקדוש ברוך הוא לא ליישם בך גזר הדין יט. עדיין לא. למה? כי אתה מראה שכל מאווייך הוא להיות צדיק. אפילו שזה נשמע כמו קלישאה, שאתה כבר חזרת על זה 100 פעמים, 1,000 פעמים, לא יודע כמה, ואתה ממשיך, חז"ל משווים את זה לכלב שמקיא והולך ואוכל את הקיא שלו. אוכל, מקיא, עוד פעם הולך אוכל. זאת אומרת, חוזר כל הזמן אל החטא, וחוזר חלילה. אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא כן יש לו סבלנות, ערך אפיים. אז הוא שאל, מה זה חנון ורחום? הרי כתוב בתורה שהשם רחום. אפילו הערבים קוראים לקדוש ברוך הוא אל רחמן אל רחים. הרחמן המרחם. הנה, הם למדו משהו מהתורה. אז מה זה רחום? גם זה כתוב. מה שכתוב חייבים להגיד, רבותיי. אתה לא יכול להיות פוליטיקאי להחביא דברים שהם נגד האינטרס שלך. שאתה רוצה עכשיו להוכיח נקודה ואתה מחביא כל מיני דברים שכתובים. להפך, אל תחכה שמישהו מהקהל ישלוף לך גמרא ויקשה עליך. אתה כבר תביא את מה שנגדך ותתרץ. זה אדם שהוא אמת. לא, הרבה פעמים בן אדם כותב תשובה הלכתית ומשמיט דברים ברורים ובכוונה משמיט את זה. למה? זה הורס לו את הרצון שלו, יש לו רצון לאסור. יש לו רצון להתיר. אז כיוון שהוא החליט שהוא מתיר, הוא כותב רק מה שטוב לו להתרה. ומה עם שאר הדברים שהקשו והביאו ראיות נגד? מתעלם מהכל, כאילו זה לא קיים. אז בוא אני אסביר לך מה זה השם רחום וחנון אחת לתמיד שכולם יבינו. האינטרס של הקדוש ברוך הוא שכולנו נחזור בתשובה וניכנס לחיי הנצח בשכר נצחי שאין דוגמתו בעולם הזה. זה כתוב מפורש. זו הסיבה שהוא ברא את העולם עם ניסיונות ויצרה וכו'. טוב. עכשיו, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג איתנו ברחמים? למשל, אדם ממוצע עושה המון עבירות כל יום. לשון הרע, מאכלות טרפות, תולעים, מבטל תפילה, שמירת העיניים, זרע לבטלה, חילולי שבת, מה לא, מה לא, מה לא. כל יום מאות, לפעמים אלפים של עבירות. אז עכשיו, במידת הדין, בבית משפט, כל עבירה שעשית, יש עליה משפט ועונש. אנסת, משפט ועונש. רצחת, משפט ועונש. גנבת, משפט ועונש. אתה לא אומר, יש מה, עזוב. רצחתי, אתה רוצה להעניש אותי על גנבות?
אין כזה דבר. תביעה, יש לך עוד תיק ועוד תיק ועוד תיק. כמו אולמרט בזמנו. 4-5 תיקים נגדו. גמר עם זה, התחיל עם זה, עוד אחד. זמן שעה בביצוע, עוד אחד. עזוב את הבית אדם, כבר נתת לו 5 שנים. אין כזה דבר, יש מערכת חוקים, בצדק. אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה, שימו לב. הוא לא נותן לך עכשיו 500 עונשים ביום. מה הוא נותן לך? מכה אחת בשבוע. פנצ'ר שיורד מבול. מבול בכביש, אתה בדרך לחתונה, אחיך מתחתן, טק-טק-טק, פנצ'ר. אין עכשיו, מה, מי יגאל אותך? אתה יוצא, כל החליפה מתרטבת, עצבים, אשתך מעצבנת, משה אמר לך, אני אקח את האוטו השני, אתה זורם, אתה הורג את עצמך, איזה יום, איזה כללה, מה הולך פה, אני אפסיד את החופה, הוא לך בלחץ. איך אומרים? הלך לך כל הערב. עכשיו, עשית כל יום 500 עבירות, שבוע ימים 3,500 עבירות. קיבלת עונש אחד. עכשיו, אתה לא יודע על מה קיבלת את העונש. השם לא אמר לך על מה. זה נעלם. אולי על הלשון הרע, אולי על הגנבות, אולי על הרכילות, אולי על העצלות, אולי על הכעס, אולי על זה שאתה מבזק אשתך, כל היום מאיר לה, עד שכבר פירטרת לה את הראש, הרסת לה את הבריאות, כבר מתפלל לטוב מותי מחיי. אתה מתכוון לטוב, ברור, חד וחלק. אתה רוצה שתהיה צדיקה, אתה רוצה שתהיה צנועה, אתה לא רוצה שהיא תשים לק ועודם וציפורניים של מכשפה ועקבים מבדלי התאומים. אבל מה נעשה שטבע הדור הזה, כתוב שבדור האחרון החוצפה תסגה, פני הדור כפני הכלב, חוכמת סופרים תסרח. כל הדברים הכי רעים בהיסטוריה התקבצו לדור הזה, לפני ביאת משיח. וכל פעם שאתה בא ודוחף ודוחף וכותל את הבן אדם עוד ועוד ועוד ועוד, מה הוא עושה בסוף? הורי גול. ובמיוחד הבנים שלך ואשתך, כי הם פועלים בצורה רגשית, לא מבחינה שכלית. ילדים ונשים, כמו שהרמב״ם אומר, הם חושבים מן הלב. אישה לא לומדת גמרא 20 שנה שיש לה לוגיקה עכשיו. יש לה היגיון רגיל של בני אדם, וזהו, היא לא מתחברת לקדוש ברוך הוא מבחינת סוגיית גמרא, ככה, קושייה, תירוץ, הווה אמינא, קל וחומר, זה לא עובד אצל נשים ככה. אשתך, אתה רוצה שהיא תהיה צדיקה הכי גדולה בעולם? רק תן לה חיבוקים ואהבה ומחמאות ותגיד לה כמה היא אלופה, אפילו שהיא לא בסדר, תוך 3 חודשים היא נהיית רחל אימנו. פתאום תראה איזה צדיקה היא, פתאום תראה איך היא מקפידה, פתאום תראה, היא כבר עברה אותך בדת. מה קשור עכשיו האהבה והחיבוקים והמחמאות לשמירת שבת כהלכתה או ללכת בצניעות? מה הקשר? אצל גבר אין קשר, אצל אישה זה הכל. כיף לי בחיים, אני אחלה דתייה בשבילו. בעלי ממרר לי את החיים, הוריד אותי, משפיל אותי, ישמעת, מכוערת, זה, לא מתאים לך, זה. אוף, עצלנית, למה הבית ככה, למה הילדים ככה, למה זה? רוצאת לה את החשק לחיות. אין לה חשק לחיות? היא פתאום תתגרש ממך, תלך לגויים. מאות פעמים ראיתי את זה, באמריקה. חרדית עוזבת את בעלה, הולכת עם גוי מקסיקני. בואו אני אראה לכם את הרשימת אימיילים שלי. חרדית מבית יעקב, הולכת עם גוי מקסיקני. חיה איתו במקומות הכי טמאים בעולם. מה עכשיו לב לזה? הכל מעטת מודע כדי למרוד בבעלה. רק זה. וגם עושה את הילדים חילונים בכוונה. הוציאה אותם מהישיבות, בתי משפט, הולך, בוכה לשופט הגוי. מה אכפת לשופט הגוי מישיבה? אומר, שני ההורים צריכים להחליט איפה הילד ילמד. היא האמא, הילדים בחזקתה, היא תשים אותם איפה שהיא רוצה. גם מתחתנת עם הגוי בסוף. גוי שוכב אצלך בבית במיטה, בבית שאתה קנית, ועד היום אתה משלם את המשכנתה, ואתה גם שילמת את העורך דין שלה, והיא עשתה את הילדים שלך גויים. וכל זה למה? זה שאמרת לה את האמת. למה את לא צנועה? למה את לא מחמירה בשבת? למה את נוגעת במוקצה? למה את לא מתפללת? למה את לא קוראת תהילים? הכל אמת מה שאמרת. ועל זה היא מורדת בך. זה המציאות רבותיי. גם הילדים אותו דבר. תן לילד שלך ספירה אחת, תראה איך זה ייגמר. הרמב״ם אומר לתת, יש
שלמה המלך אומר לתת, אתה יכול היום לתת לילד סתירה? מלחמת גוג ומגון תפרוץ. קודם כל תהיה במעצר, ועורכי דין, ויקחו לך את שאר הילדים גם. נתת תעלים, אתה הקטת את הילד. אבל כתוב בתורה שמותר, לתועלת, לא להוציא עליו את התסכול. לפני שיהיה נרקומן, תן לו סתירה להעיר אותו. זה לא עובד בימינו, נגמרו הימים האלה. למה? מאותה סיבה. זה דור של חוצפת נסגה. כל הנשמות הכי שחורות של כל הגלגולים בכל הדורות התגלגלו עכשיו. לא שייך איתם חוקים יותר מה שהיה. אתה לא יכול יותר לתת לילד מכה אפילו. אפילו אתה מעיר לו על מה הוא אוכל, אתה צריך לראות איך הוא מגיב. כבר לא רוצה ללמוד יותר, נמאס לו. זה עולם אחר, רבותיי, זה. אתה לא יכול עכשיו זהו, אתה לא יכול להיות ראש בקיר. כתוב, אז זה מה שאני עושה. זה צריך להיזהר. גם אני, שימו לב, אני מדבר על הרבה מוסר. ואני מדבר על אנשים, כי חייבים את זה, כי בלי זה בן אדם לא משתנה. כי בן אדם שלא חושב מה יש לי להפסיד, אין כמעט סיכוי לשנות אותו. בודדים משתנים רק מאהבה טהורה לקדוש ברוך הוא. בלי לדעת מה אני אפסיד אם אני אשאר רשע. בודדים. ניסיון של 24 שנים, אני אומר לכם. זה המון ניסיון. ראיתי את זה לאורך כל הדרך. הלוואי שזה לא היה ככה, תאמינו לי, החיים שלי הם הרבה יותר קלים. יש לי עבודה פי 10 יותר קשה ככה. כי הכל זה ראש בקיר. הלוואי שהייתי מדבר, השם אוהב אותנו, אנחנו צדיקים כולנו, ותראו ופה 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 וכולם, כן, כן, השתפך שמו, יתגדל ויתקדש לרבה, נמות למען השם, נמסור את נפשנו, הלוואי. מי לא רוצה כזה דבר? מי רוצה, איזה אבא רוצה לנקוט ביד קשה עם בניו? איזה כיף היה, לא היית צריך בכלל לבדוק על הילד. לפעמים יש לך מזל, יש לך ילד אחד כזה. אני, ברוך השם, יש לי ילד אחד כזה, אני לא צריך לבדוק עליו, אני יודע, כל הזמן הוא לומד. אני לא צריך לבדוק איפה הוא. לא רוצה סמארטפון, ולא רוצה כלום, רק רוצה להיות בגמרא, בבית מדרש. חוזר מהישיבה, הולך לבניין ליד. יושב שם, בא, הולך, קם, מתפלל, אתה לא צריך לבדוק, התפללת, מה עשית, כלום. אז אשתי אומר לה, אתה לא נעים, אתה לא התקשרת מתחילת השנה לראש ישיבה, איזה מין אבא אתה? אמרתי לה, אני שומר את הזמן הזה לילדים שצריכים באמת לבדוק אחריהם. פה אין מה לבד, עד שזכית סוף סוף לאיזה צ'ופר קטן. האחרים אוכלים לך את הלב, אבל אחד סוף סוף מביא לך נחת רוח, גם עליו לבדוק? האמת היא צודקת, גם עליו צריכים לבדוק. אל תהיה בטוח בעצמך עד יום מותך כתוב. גם אתה צריך גם להראות לרבי שאכפת לך מהילד, מה? זה גם חלק מהמשחק. ברגע שהילד, הרבי רואה שאבא מתעניין בבן שלו בלימוד וזה, איך הוא ואיך הוא וזה וזה. אז הוא מבין שהוא בא ממשפחה טובה, אם לא, ההורים לא מבררים. אז הוא אומר, איזה מין הורים אלה? לא אכפת להם אפילו מהילד שלהם, איך הוא בישיבה וכו'. רבותיי, אני רק רוצה להגיד לכם מה המחיר של ניסים, שתבינו. כמה יהודים נרצחו פה בשבעים שנה האחרונות מאז קום המדינה על ידי הישמעאלים, מי יודע? 28. מי יודע כמה? 24. ב-70 שנה. של אין סוף תקריות, מלחמות, פיגועים, רציחות, קירות, מה לא? כמה? מי יודע? 22. כמעט 23,000 יהודים נרצחו פה ב-70 שנה. כולל החללים של מלחמת יום כיפור, של ששת הימים, של שלום הגליל, של כל הפיגועים, של הכל, של הרציחות באוטובוסים, של הפיצוצים. הכל ב-70 שנה, כמות עצומה של 23,000 נשמות שנרצחו פה על ידי האויב האכזר. עכשיו אני שואל אתכם, מקרה אחד בתורה, תקרית אחת בתורה, 24,000 הרוגים, בשעה. עוד תקרית, 14,700 הרוגים. עוד תקרית, 3,000 הרוגים. למה? למה אז כל עבירה הכי קטנה, 20,000 הרוגים, 10,000 הרוגים, 3,000 הרוגים, נופלים ככה מתים במאות, באלפים, ו-24,000, 14,700, ואהרון עוד הלך עם הקטורת וחצץ בין החיים למתים ועצר את המגפה, אם לא 100,000 היו מתים. זו הייתה הגזרה.
אהרון היה לו סוד ממלאך המוות. מלאך המוות לימד אותו שקטורת עוצרת את המגפה. הוא מיד עשה קטורת, פתאום הקטורת, הלך עם האשן ככה, והפסיקו למות. משמע אם לא זה היו מתים הרבה יותר. 100,000 היו מתים על אבון אחד. ועכשיו 70 שנה של עבירות של מיליונים. כמה קורבנות? מה שהלך שם בשעה שעתיים. אתם מבינים את ההבדלים שחיים עם ניסים וחיים בלי ניסים גלויים? שחיים עם ניסים גלויים יש מחיר קשה לניסים. על מה אתה חושב השם נותן לך ניסים בחינם? הרי כתוב במפורש, אדם אסור לו להכניס את עצמו במקום של סכנה. ואם הכניס את עצמו במקום של סכנה ולא קרה לו כלום, מנקים לו מזכויותיו. יש לך עכשיו 100,000,000 מצוות, הורידו לך מיליון, 500,000, 250,000. על זה שהלכת בארלם בשתיים בלילה עם תיק מלא יהלומים. והכנופיה יושבים שם מסתכלים עליך, יהודים, כיפה הולך בשתיים בלילה עם תיק מאור, חליפה, שעון יקר, וראו גם את המכונית שלך, איזה מכונית יקרה, ואתה מסתובב שם עם תיק. מה אתה חושב הסיכויים שתצא משם חי או עם התיק? 1 ל-1,000. ויצאת. בדיוק הם באו לתקוף אותך ובדיוק המשטרה הגיעה. ניצלת, השם עשה לך נס. התרחת את השם לשנות מסדר העולם כדי להציל אותך. זה לא בחינם, אין שום דבר בחינם. ומה שאני עניתי לו, אני אומר את התשובה. השם לא אומר לך על מה הוא מעניש אותך. עשית 5,000 עבירות השבוע. נתקעת בפנצ'ר עם הגשם. אתה אוכל את הלב, איך קיבלתי כזו מכה? הפסדת $200, נתנו לך רפורט, גרו לך את האוטו. פספסת את הטיסה, עשת $300 קנס, נאלצת לטוס למחרת, כל מיני צרות, לא חסר צרות. כאבים, שלשולים, וירוס, מיגרנות, מה שקיבלת. אתה לא יודע על מה זה. אז אולי זה על הלשון הרע, בוא נתקן. אולי זה על חילולי שבת, בוא נתקן. אולי זה על הגנבות, בוא נחזיר. אולי זה על זה, אולי אני לא לומד תורה, אולי, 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 5,000 אולי. אז אתה מתקן 50 עבירות בעונש אחד, במקום לקבל 50 כמו בבית משפט בכל מקום בעולם. אז זה רחמים או לא? בטח שזה רחמים. כי הקדוש ברוך הוא מביא לך את המכה בלי תווית. אם כל מכה שהיינו מקבלים היה בהם תווית, זה על זה שהעלבת את איציק אתמול, זה על זה שפגעת באשתך היום, זה על זה ככה וזה על זה ככה, וזה הילד שלך וזה שאתה לא לומד איתו, וזה שעשית ככה וזה שאתה מתלבש כמו גוי. בן אדם היה מתמוטט נפשית, אז אין חיים, אני לא יכול לסוס. אז השם מה עשה? במכה אחת, בסתירה אחת, בסתירה אחת, גורם לך לתקן 50 דברים ומוכה לך על 49. זה רחמים או לא רחמים? בטח רחמים. השם רחמן? בטח רחמן. אבל להגיד שהשם לא מעניש בכלל, זה כפירה. זה נגד העיקרים. כפירה, רבותיי, כפירה. אני כופר? אני ראש ישיבה, אתה קורא לי כופר? מה אכפת לי מי אתה? מה זה משנה מי אתה? יש כללים. יש 13 עיקרים של היהדות. מישהו יכול לערער על זה? רמב"ם כתב. אי אפשר לערער. יש מישהו שיכול להגיד מותר לאישה ללכת בחצאית מיני ברחוב עם עקבים? מישהו יטען כזאת טענה, יחזיקו ממנו רב מהם, אבל נגמר הסיפור שלו. כמו ההוא האידיוט הזה שאמר, המהפכה ההומוסקסואלית והפמיניזם הם ברכה עצומה לעולם. מאותו שנייה נגמר הסיפור שלו, זהו זה. לחיים כבר לא יחזיקו ממנו לעולם. לא משנה, הוא יעשה תשובה, ילמד, יתחרט, ייתן דרשות של מלך, מחוק לכל החיים. למה? כל מטומטם מבין שמה שהוא אמר אין לזה שום מקום, לא בתורה, לא ביהדות, וזה בוודאי הפוך ממה שהשם חושב. התורה אומרת משכבי זכר, עונש מוות בסקילה וקראת. עומד בן אדם שקורא לעצמו רב שלמד פה בישיבה של הרב הראשי לישראל, לא פחות ולא יותר, בצעירותו,
נהיה רב של מודרני מקולקלים, הרוויח מיליון דולר כל שנה מסכורת, קלקלו אותו, הפכו אותו לפוליטיקאי רדוד ועלוב ושקרן, עד כדי כך שהכשילו אותו משמיים, שהוא אמר משפט אחד וגמר את הקריירה. נמאס להשם ממנו. זה מה שקרה. למה זה קרה? בגלל שכל כולו נהיה בלוף שקל. זה לא משנה, היה פעם בישיבה. מה זה עוזר לי עכשיו? רמאי, נוכל, אומר הומוסקסואליות, זה ברכה לעולם. שומעים? קורא לעצמו רב. אתם מכירים קומר שיגיד כזה דבר? מכירים? אני לא חושב. אולי הם עושים את זה, אבל להגיד כזה דבר בדרשה, זה תשמע לעולם. תשמע ערבי פעם אומר כזה דבר? יכול להיות שהוא בעצמו גאה, אבל הוא יעיז להגיד את זה בשיעור של דת? מישהו יגיד במסגד כזה דבר? מובן, רבותיי? טוב, אני רוצה לתת זמן לשאלות. אם יש שאלות, בכל נושא, בכל תחום, נער, עכשיו זה הזמן, בבקשה. אמרת בהתחלה שבן אדם עושה תשובה על המעשים שלו, אבל אם הוא עושה לחבר שלו, כאילו צריך להגיד שהוא מצליחה. עכשיו, אם אתה לא יודע להגיד למי בגדה? אמרתי, עניתי על זה, שהשם רואה שאתה באמת רוצה לחזור בתשובה, רק אתה לא יכול למצוא את האנשים שפגעת בהם. אז הוא עוזר, א', הוא עוזר לך כן לפגוש אותם, או אם אתה תורם למטרה ציבורית, אז הוא מזכה את הבן אדם הזה לבוא ולהשתמש בזה, וגם אם לא, אנוס רחמנה פטרי. השם יודע שרצית מאוד לתקן, אבל אתה אנוס. ואם אתה אנוס, השם יתחשב בך. אותו דבר גם בגזל? גזל אתה חייב להחזיר, אם לא אתה חוזר בגלגול. איך אני מגיע לבוא? אז עכשיו, אם אתה לא יכול למצוא אותו, אני אתן לך עצה הכי טובה שיש. בספרים כתוב... שיקוי הרבים. לא, כן, בספרים כתוב, רק שנייה, בספרים כתוב שתעשה זיכוי הרבים, תתרום למטרות ציבוריות, והשם יזמן שהבן אדם הזה ישתמש בהם. אני יש לי עצה לדעתי, לעניות דעתי אפילו עוד יותר טובה, כך מהכספים שאתה מרוויח ותיתן הרבה צדקות במשך השנים. וכל פעם שאתה מתפלל, תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גזלתי מהרבה אנשים בחיי, ואני אפילו לא יודע איפה הם. אני גם לא זוכר ממי. לכן, אני נותן הרבה צדקות, ואתה תיקח מהצדקות שלי, מה שלא שלי, תיתן את זה לזכות אלה שגזלתי מהם. גזלתי מאיזה רובן, נגיד $1,000? אני לא זוכר. קח לי מה שאני נתתי, זה לא צדקה שלי, זה צדקה שלו, זה כסף שלו. תן לו זכות! הנה, אני תורם בשבילו. הבנת? אני מזכה אותו שלא בפניו. מועיל. הרובן הזה, ביום שהוא ייפטר מן העולם, הוא כועס עליך. גנבת לו $10,000. הוא הורג את עצמו מרוב הצבים. הוא מגיע לשמיים, אומרים לו, רובן, אתה רשע גדול, אבל יש לך היום מזל גדול. זוכר את ההוא שגנב ממך $10,000? שנתיים אחרי הוא חזר בתשובה, לא מצא אותך. תרם 50,000 דיסקים, חזרו 200 איש בתשובה, 3,000, 5,000. יש לך זכות ענקית. עכשיו נחזיר אותך בגלגול, נוליד אותך למשפחה חרדית, תלמד בישיבה, תהיה צדיק, תפטר מן העולם, ניקח את כל הזכויות שלך, תהיה במדרגה הכי גבוהה. כי אי אפשר להכניס אותך בגן עדן אם אתה מחלל שבת, אפילו אם החזרת הרבה יהודים בתשובה. ברגע שאתה מחלל שבת נהיית גוי. כפרת בעיקר. לכן, בגלל שיש לך הרבה זכויות, שיצרת יהודים בתשובה, והקמת ישיבות וכו', יש כאלה חילונים, תורמים הרבה כסף לישיבות, או אפילו להחזרה בתשובה, אבל הם עצמם רשעים, עושים את כל העבירות שבתורה. הקדוש ברוך הוא במלכות בגללם. מצד אחד יש להם המון זכויות, אי אפשר לשלם בעולם הזה על כל כך הרבה זכויות. מצד שני, הם לא יכולים, כי אין להם חלק לעולם הבא, ונחלטה הנפש ההיא מהמאה. אז הפתרון היחיד זה גלגול. מגלגלים אותם שוב בזכות הזכויות האלה, שהפעם יהיה להם הזדמנות לגדול כדתיים. ואז אם הם חיים טוב והם עושים הרבה מצוות, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחבר את כל הזכויות ושם אותם במדרגה גבוהה ונגמר הסיפור. זה גם הזמן להגיד, יש כאן את יואל הצדיק. הוא כל מסע שבאתי לארץ בשנים האחרונות, הוא פותח דוכן, הוא מתנדב, הוא לא מבקש שום שכר על זמנו, הוא בא, משלם את הדלק מכיסו, את הזמן,
עוזב את אשתו הצדקת בבית, כל מטרתו הוא שאנשים שיוצאים מהדרשה ייתנו כספים מהמעשרות או צדקות, ובזה אנחנו נעשה עוד דיסקים ועוד דיסקונקי, ועוד אנשים יחזרו בתשובה, וזה המטרה שלו. אני במסע האחרון, הנה הוא עומד פה, אז אני לא אגיד שקר בפניו, גם לא בפניו, אבל בפניו ודאי שלא. אמרתי לו, יואל, אל תבוא יותר, אין טעם, לא תורמים, חבל, סתם, בשביל מה לתרוח. הוא בא בכל זאת, אמרתי לו, אל תבוא, חבל, אין כסף, משלים עם זה, שלא רוצים לתרום, שלא יתרום. אבל הוא בא, אני לא ידעתי אתמול שהוא נמצא בכלל. באתי, יצאתי, אומר, הנה, תרמו. נכון או לא, שמואל, ככה היה, תעמת שם. אז אני אומר לכם, אני מתחייב על זה, אני על עצמי לוקח. כל בן אדם, אם יש לו פה שכל, קצת, תשקיעו את כל המעשרות שלכם על הדיסקים האלה, אורחות צדיקים, הפסיכולוגיה של המוח, דיסק מספר אחד עם כל ההוכחות, תורה ומדע, כל הדיסקים שחילקנו פה, עשו פה מהפכה של כל כך הרבה עשרות אלפי אנשים, יהיו שומרי מצוות, אי אפשר לספור את כמות האימיילים שאנחנו מקבלים, ואת ההודעות בפייסבוקים וביוטיובים, זה פשוט בלתי נתפס. כל מי שהכסף שלו גרם ליהודי אחד לחזור בתשובה, כאן בחומר 10, כאן בחומר 100, השכר שלך בעולם הבא הוא בלתי נגמר, הוא רק הולך וגודל, כי זה נכדים, נינים, עד סוף כל הדורות, הולך לך לחשבון, איפה תמצא כזו השקעה? תחשוב, מחיר של חליפה, אתה יכול להחזיר 20 חבר'ה בתשובה. מי שלא מאמין, אני אראה לכם עכשיו את הסרטון של הסמינר האחרון. אולי שני שפישה מיום חללי שבת. אתם צריכים לראות, שחר שם היום הודיע לי, יש את ההודעה מוקלטת. היום הוא הודיע לי, אומר, אתה לא מבין, אנשים מהסמינר מתקשרים, אומרים שנהפך להם כל החיים. הוא אומר שהתקשר איזה בחור אחד, שהוא גם ישב איתי בשולחן, בסעודות, הוא ואשתו. אומר לי, אני הייתי בטוח שהפסגה בחיים זה ללכת לאומן. זה ההודעה מהיום. הייתי כל שנה הולך לאומן, חשבתי, זהו, זה אני, הכי מתקרבים ברוחניות. אבל אני מודה שהסמינר הזה קירב אותי להשם וחיזק אותי אפילו יותר מאומן. זה הפתעה. כי זה אחד הדוק, ככה שם היה מה. הבן אדם שמע את הדרשות, וזה סך הכל 4-5 דרשות. בדיסק אחד יש 30 שעות. 30 שעות בשקל. שקל. מהפיות נייר עולות היום שקל. הקטנות האלה. של השירותים, כמה זה עולה? שקל, לא? כמה מפיות? כמה עולה פה פיצה? 10 שקלים? ב10 שקלים אתה מפיץ 300 שעות תורה, מחיר של פיצה אחת, או פלאפל. 300 שעות תורה, רבותיי, לא לטעות. אני מדבר על החזרה בתשובה ועל כל הזכויות שבא לאדם לחשבון. אבל גם אם לא היה אחד חוזר בתשובה, עדיין זו העסקה הכי משתלמת בהיסטוריה. איפה תקנה 30 שעות של לימוד תורה בשקל, איפה? תראה לי כולל כזה, אני גם יש לי כולל. כולל, 30 שעות ו3 ימים. אין, אנחנו לא משלמים להברך שקל ל3 ימים. הוא היה מזמן מדבריו. מסכימים או לא? עכשיו אתה נתת את השקל הזה, עשו בזה דיס, נתנו את זה למישהו. המישהו הזה שמע 30 שעות, לפעמים פעמיים, 60 שעות, וגם נתן לאשתו והבן שלו, זה יכול להיות 100 שעות בשקל, 100 שעות תורה. כמה זה שעה תורה? כמה הרווח? 60 אלף מצוות. 30 שעות כפול 60 אלף, כמה זה? 1,800,000 מצוות בשקל. מה עדיף, פיצה או 1,800,000 מצוות של לימוד תורה? שכנעתי אתכם או לא? כן? תשאירו את הארנקים אצל יואל ביציאה. לטובתכם, אתם לא עושים אף אחד טובה, רק לעצמכם. יש עוד שאלות? כן. רציתי לדעת, אומרים מכתב ועשוב, ואין מספיקים לידו לעשות תשובה. נכון. עכשיו, אני כל הזמן מנסה לחזור בתשובה, ואני נופל. אני רוצה לדעת, כאילו... שבע, יפול צדיק וכף. איפה אני בעיני השם, אולי לא רוצים את התשובה שלי. לא, אז אני אגיד לך מה הטעות שלך. אתה באמת לקחת שני דברים שזה דבר והיפוכו, ונהייתה לך קושייה, אבל זה לא דבר והיפוכו. מה שכתוב ואומר, הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, זה אדם שבשיטה בכוונה עושה את זה.
הוא יודע שהכל אמת, והוא בכוונה חוטא. לא שהוא נפל פה, שפיתו אותו, שאני יודע מה רע, זה דבר לא צנוע והוא התגרע, או כל מיני כאלה. זה חלק מהניסיונות של החיים, אדם לא מתכנן את זה. אם אדם בשיטה אומר, אין לחץ, אני צעיר, לא, אני לא צריך להיות כרגע פנאט, בגיל 70 אני אהיה צדיק, זה בעיה. כי אז שהוא יגיע לגיל 70, השם לא ייתן לו את העזרה שיש לו היום, ויהיה לו מאוד קשה. במקרה הטוב הוא יניח תפילין, אולי ישמור שבת, זהו. לא יהיה לו את הכוחות של היום השם נותן לו. בגלל זה אסור לעשות חשבונות, אני עכשיו צעיר, אני אהיה צדיק בעתיד, בזמן שאתה יודע את האמת. אבל אתה לא אחד כזה שאתה אומר, אני מצפצף כרגע על מה שהשם אמר, אבל אני יודע שזה יתנקן בי, לכן לפני שאני אמות אני אחזור בתשובה. מאיפה אתה יודע מתי זה יהיה? וחוץ מזה, גם אם תחיה, עוד פעם, יבנעו ממך בכל מחיר. אז לכן, שמע, כולנו נופלים, כולנו מבטלים תורה, כולנו לפעמים מאחרים לתפילה, כולנו עושים חילול השם, לפעמים בלי כוונה, לפעמים עם כוונה אפילו. כולנו לא מתקנים את המידות כמו שצריך. כולנו טועים בחיי הנישואים, כולנו טועים בחינוך ילדים, כולנו טועים במעשרות, בכספים, בגזל, בהמון דברים, בלשון הרע. השם יודע את זה, מה אתה חושב? השם לא ידע שכך היה העולם? מה אתה חושב? השם לא ידע שבדור ליד לפני ביאת משיח הרמה תהיה ירודה וחלושה ואנשים עושים ים של עבירות? ידע הכל, הוא לא ידע שכפירה ואינטרנט וליצנים כותבים נגד רבנים, כל זה כתוב בגמרא, הגמרא כבר אמרה את כל זה. אבל הארי אמר לרבי חיים ויטל לפני 500 שנה, הוא אמר לו, תדע לך, מעשה קטן בדור שלנו נחשב כמעשה גדול מאוד בדור הגמרא. ואני על דברי הארי אומר לך היום, 500 שנה אחרי, שמעשה פצפון אצלנו הוא נחשב כמו מעשה ענק בזמן חז"ל. לכן, אנחנו לא יודעים את החשבונות של השם. כמו שאמרתי, אתה תורם 100-200 שקל לדיסקים, מה בגדיל? זה לא הרבה, זה מעשה ענק, זה יכול בשמיים להטות את כל הדין שלך פתאום. פתאום אתה בא מלא עבירות, השטן דורש עונש, השטן זה התפקיד שלו, שלא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא שופט של צדק, אז בא הסנגור, אומר, רגע, רגע, שלושה בחורים בישיבה בזכותו, מה אתם רוצים לשלוח אותו לגיהנום? אי אפשר, זה לא פשוט. שלושה בחורים יושבים בתלמוד תורה כל היום לומדים, עושים נחת לקדוש ברוך הוא בזכותו. איך אפשר לתת לו כזה עונש? הבנת? אלה כנגד אלה. זאת אומרת, השם זרק לנו כל מיני דרך מוצא. הבעיה שלנו, שאנחנו לא משכילים מספיק לנצל את זה. אתה יודע מה זה לזכות הרבים? יש לי, אני צוות, תראה את אבישי. הוא בא, נוסע, מביא את הארגזים, סוחב, מגיע, מסדר, מרכיב את המצלמה, עושה שידור ישיר בפייסבוק לאלפי אנשים, או מסכם את הכל, מביא, טוען, חוזר, הכל. מישהו משלם לו על זה? כלום. זה כבר אולי פעם עשירית. בשמיים ודאי, אבל פה בעולם הזה, בדרך כלל אנשים לא אוהבים לעשות שום דבר בלי לקבל כסף. אבל כל האימפריה שבנינו מההתחלה, הכל היה עם מתנדבים, אף פעם לא היה משכורות, משרדים, אני לא מבזבז שקל על שטויות. אני לא מהארגונים האלה ש80% מהכסף שלהם הולך לפח, על חשמל ועל מזכירות וליסט של מכוניות וחשבונות טלפון ונסיעות ומסעדות, כלום. אני אומר לך, אני עבדתי עם כמה ארגונים, ראיתי דברים. פה שום דבר לא הולך לכלום. אני בא בחינם לדרשות, אני לא מחייב, כל הצוות עובדים בחינם. כל אלה בפייסבוקים, מהבוקר עד הערב, שמים כל הזמן דרשות, הכל בחינם, עונים את כל השאלות הסטנדרטיות, הכל בזמנם הפנוי. הכל, הכל, אבל אני כבר לא מדבר על אלפי מתנדבים שלוקחים דיסקים והולכים ומחלקים, שמים בכל מיני מקומות. מתקציב אפסי, הגענו כמעט לכל רחוב פה בארץ, תחשוב. אז אנחנו עובדים נכון, אתה מבין, זה מעלה גדולה, אנחנו לא מבזבזים את הכסף, הכל הולך 100% לעזרה בתשובה. 100%, הבנת? אתה יודע איך הכל התחיל? יאמר לזכותך שאתה מזעזע את הנשמה. אני מזעזע את הנשמה, כי אם לא, לא שווה לי לדבר. אתה תגיד לי, בוא אני נותן לך עכשיו $1,000,000 תרומה, תגיד שהשם לא מעניש. אני לא אגיד את זה לעולם, כי זה נגד הכללים, זה רמאות, זה שקר. אני מעדיף לא לדבר, מאשר להגיד דברים שהם לא אמת.
ברור שאני טועה פה ושם, אתה יודע, אנחנו לא מלאכים. בטוח שבמשך השנים, אם תחטט, תמצא פה ושם טעויות או אי דיוקים. אבל במזיד להגיד שקרים, חס וחלילה. ועוד פעם אני אומר לך, לפעמים יש משאלת לב. אתה יודע, זה דבר פסיכולוגי. אתה כל כך רוצה שככה זה יהיה, אתה מתחיל להאמין בזה. אבל זה לא אמת, רבותיי, אסור לסטות מהאמת. הבנת? ותדע לך, אני אומר לך שוב, אני עבדתי עם המון המון אנשים במשך השנים. והם מוסרים נפש, והרבה נצדים, הכל לחלילה לא מדבר על אחד מהם לרע. כולם, אני לוקח אותם שהם לוקחים לשם שמיים ורוצים להחזיר, ומוסרים על זה נפש, וזה גם לא בשביל הכסף ולא כבוד, לא כלום. אבל אם כבר עושים, צריך לעשות 100% אמת. לא 95. ה-5% שאתה מכניס שקר, הורס את הכל. ככה זה, אין אמת בערך. אין אמת. אתה רוצה להכניס כתובת של אינטרנט בביזנס, יש לך 50 אותיות, לא תכניס את הנקודה, כלום לא יקרה. אבל הכנסתי 50, הכל מדויק. את הנקודה לא הכנסתי, לא מגיעים לכלום. אתה לא יכול להתחבר לבנק. מבין אותי או לא? תורה זה דבר מדויק. אי אפשר בערך. ואי אפשר לסתות ממה שכתוב. הבנת? כי יש אנשים שהם עמי ארצות, הם לא יודעים. הם לא יודעים, הם שומעים, מאמינים. ואז מתרשלים. אז אין מה לפחד. אין מה לפחד. כמו אלה מהסיפור, זוכר? לפני 20 שנה. כולם חזרו לחילוניות. למה? אמרו להם, אתם מובטח לכם עולם הבא. הרבי שלנו הבטיח. ומה עם מה שהשם כתב בתורה? זה לא יותר חשוב ממה שרבנים אומרים. אבל אנשים, לא היה להם את השכל אז להבין, רגע, רגע, משהו פה לא הגיוני. הרב הזה אמר לנו, ת-ת-ת-ת-ת, אלה באו, אמרו, הכל לא נכון, אל תשמעו, זה לא הדרך. הם קפצו על זה כמוצא שלל רב, חזרו כולם מיד לרשעות. למה? כי זה מה שהם רצו. כל מה שהם חזרו בתשובה זה בלית ברירה. מה אתה חושב בהתחלה בן אדם חוזר בתשובה כי הוא רוצה? לא. כי הראו לו שכל החיים שלו זה שקר, ואם הוא ימשיך ככה הוא עבוד. אז הוא מכריח את עצמו לשמור, אבל אחר כך הוא גם מתאהב בהשם, מה אתה דואג? אהבת אבו, רבותיי, היא תמיד מגיעה בסוף. הוא יתחיל ללמוד תורה, הוא בא לבית הכנסת, הרב מלמד שם, פרשת השבוע, גמרות, משניות. אהבת אבו. עצם זה שהשם רואה שבן אדם מקריב עכשיו, הוא מוותר על התענוגות שלו ועל התאוות שלו, הוא יעזור לו גם להתאהב בהשם, לאהבה ולהיראה את השם. לא, תתחיל באהבה, ואז אתה כבר נוער בו, כי יכול להיות ולא יכול להיות בשביל. עדיף, עדיף, אבל זה לא מציאותי. בטח עדיף. זה מעלה גדולה מאוד. אתה גורם, כי אז לא חפת לך לקבל אלוהים. כאילו, כל דבר שאני זוכר, אתה יגיד אמת. בואו אני אסביר לך משהו, תראה. ברגע שעכשיו יש לך מפקד בצבא, ששבר ביניכם את הגבול. הוא נהיה הסחבק שלך. משחקים שש בש ביחד, אוכלים, מנגבים חומוס ביחד, יושבים באותו חדר, אתה נוחר לידו, הוא נוחר לידך, משתמשים באותו אמפתיה, הכל, איך אומרים, זוג אחים ידה. אתה יכול לקבל ממנו מרות? אתה מרגיש שהוא בוס שלך? הוא המפקד שלך, שום דבר. בשעת האמת, תתרשל, תהיה עצלן, תהיה עייף, הוא אחי, הוא לא יעשה לי כלום. אין דיסטנס. אין דיסטנס. הקדוש ברוך הוא אמר לאהבה וליראה את השם. ועד רבה, הרבה פעמים כתוב בתורה, ויראת מאלוקיך. הבנת? תאמין לי שאני לא ממציא דברים, אני אומר לך פסוקים מפורשים, מה שכתוב בתורה זה. עוד שאלות? כן. למה אמרו טוב לאדם שלא בא לעולם? כתוב בגמרא ששנתיים וחצי בית שמאי ובית הלל, התווכחו על עניין אחד, לא אם טוב לו, אם נוח לו לאדם שבא לעולם. צריכים לדייק, בלשון חז"ל כל מילה היא משמעותית מאוד. נוח לו, אם היה כתוב טוב לו, אז היה בעיה חמורה מאוד בגמרא הזאת. אבל לא כתוב טוב, כתוב נוח לו לאדם שבא לעולם או לא נוח לו. התשובה אחרי שנתיים וחצי, לא נוח לו. לא נוח. קשה, מאמץ, לקום, להתפלל, לרוץ, לעבוד, לחלק כסף לעניים, לשבור, לא נוח, חיים לא קלים, העולם זה לא פיקניק. אבל עכשיו שאתה כבר פה בניסיון, והניסיון לא קל, וממש לא נוח, לפחות grab as much as you can, תחטוף כמה שאתה רק יכול, לא מספיק,
תסבול, תתאמץ ובסוף תבוא בידיים ריקות? זה מה שאמרו. זה 100% אמת. כן. אם ההורים וכל המשפחה שלהם מנסים להוריד אותם ולעשות תשובה, כן. הם חללים שבת. צריך לכבד אותם? תראה, יש מחלוקת הפוסקים או אם צריכים לכבד הורים שלא מכבדים את השם. זאת אומרת חילונים. להלכה, גם הרב עובדיה אומר, צריך לכבד אותם, אבל שים לב. הכוונה לא לריב איתם, לא לפגוע בהם, לא לבייש אותם, לא לבזות אותם, זה הכוונה. אבל אין שום חיוב לשמוע בקולם ברגע שהם אומרים דברים שהם נגד ההלכה. אסור לשמוע בקולם. זאת אומרת, אם הם צוחקים על השבת, או מקלים בקשרויות, או דברים כאלה, אין שום עניין לכבד אותם ולשמוע בקולם. לטובתם, כי אם תשמע בקולם, האבון שלך גם יהיה עליהם. אז מי שאוהב את ההורים שלו, ודאי לא ישמע להם שהם אומרים לו לחלל שבת, כן? כי האבון גם יבוא עליהם. אבל לא לריב איתם ולא לבזות אותם. למשל, אדם לא יכול לבוא לאבא החילוני שלו, הכופר, ולהגיד לו, יא רשע, ישרפו אותך בגיהנום, אני לא מבין איך יצא לי כזה אבא רשע כמוך, אסור לו לדבר ככה. אבל תדע לך שיש דעות בפוסקים שמותר לדבר ככה, אבל לא נפסק ככה להלכה בזמננו. הרב עובדיה ענה על השאלה שלך, הוא אמר לא להיכנס אתם במלחמות, לא להסניע להם את הדעת, אבל לכל דבר יש גבול. אי אפשר גם להתפשר בהלכה או במצוות בגלל שהם שונאים את הדעת. לכן הפתרון הכי טוב לברוח מהם, לעבור כמה שיותר רחוק. ואז הם לא רואים שאתה צדיק, והם פחות זורקים מילים, ואיך אומרים? זה. אין מה לעשות, אתה אסור לך לצייר את השם, זה יותר חשוב. כן. הרב, יש לי שאלה קצת עמוקה. עכשיו לדוגמה, אני עושה התקדמות בדרך שלי, מתקרב, נסה להתקרב כמה שאני יכול, ואני שם דוגמה, הולך לבסיס, ונסה לחזק שם אנשים. ממש, ואני רואה שזה מתקדם, ופתאום אני מרגיש כאילו העצר לא נותן לי כף, פתאום מפיל עליי עוד יותר קשיים ועוד יותר, יש בזה איזה עניין בהדחה, איזה משהו שמדבר על זה? שאלה טובה אתה שואל, אתה הולך לחזק אנשים, יש פה איזה מין נורמה, חלילה אני לא מאשים אותך כי אני בעצמי הייתי עושה מה שאתה עושה בתחילת דרכי, אבל יש כאן איזה נורמה שכל אחד שגילה את אמריקה רוצה למכור אותה לכל העולם. אני שבאתי לאמריקה בשנת 89, אני זוכר את עצמי בטמטום שלי של אז, במדרגה שהייתי אז, אז לא היה אימיילים ומחשבים, הייתי צריך לכתוב מכתבים, מכתבים ללכת לדואר. הייתי שולח לחברים שלי פה בארץ מכתבים על חיי הלילה במנהטן, וראיתי את ההוא, והייתי בהופעה כזאת, וראיתי את השחקן הזה, איזה שטויות של טיפשים. ניסיתי למכור את ניו יורק לכל החבר'ה שלי. שומע, גם מי שלהבדיל אלף אלפי הבדלות מגלה את התורה ואת הקדוש ברוך הוא ואת האמת, צורב לו בלב, הוא רוצה מיד לשתף את כל העולם בזה, אבל פה נעשות הרבה טעויות. לא כל אדם שהוא חודשיים, שלוש או שנה, שנתיים בעל תשובה יודע לדבר עם חילונים, מסוכן מאוד לדבר עם חילונים. קודם כל, בהרבה פעמים החילונים מחלישים אותך בלי שתרגיש, הם שותלים לך דברים בתת מודע, ומחלישים אותך אחרי כמה ימים, אין לך חשק להתפלל, קשה לך, יש לך קשיים באמונה, אתה לא מקשר. כל הכפירה שאתה שומע מהם, גם החז"ל אומרים, אין מציאות לעבוד עם חילונים ולא להיפגע. אין. אתה נכנס בתוך בור של צורה, אתה מתלכלך בצורה, אין מה לעשות. אז לא כל אחד מתחיל טוב לו. לא כדאי להיכנס לשיחות עם חילונים, במיוחד לא כל החכמולוגים האלה, שמתחילים לצטט לך כל מיני מדענים בגרוש, הרי אתה לא בקיא במדע, אז אתה לא מבין בדיוק מה הם אומרים, אז אתה מתחיל להתבלבל. בסדר, עלינו לא יכולים לעשות את הטריקים האלה, כי כבר למדנו אותם טוב. אבל על אחד מתחיל, הם עובדים עליו, מחלישים אותו. לכן הפתרון היחיד, תשמע ממני, יצא. לא להיכנס לוויכוחים עם אף חילוני ואף כופר. אבל אם הוא חייב לתת לו דיסקים של מומחים שעשו את העבודה בשבילך. כך, תן לו דיסק תורה ומדע, או שלי, או של הרב זמיר, או שכל מיני דרשנים שמוכיחים שהתורה היא מן השמיים, דיסק שאתה רואה שהוא משכנע וטוב, תגיד לו, אז אדוני, אני לא רב, אני לא מומחה, אני לא רופא, אל תבקש ממני עכשיו תשובות למחלות. אלה המומחים, בוא תשמע את זה ונראה מה יש לך לענות. ואל תיכנס איתו, אם הוא מתחיל לקשוט לך איפה השם היה בשואה, איפה זה, כל התשובות פה, זהו. כל התשובות פה, כל הזמן תחזיר אותו לזה.
זה, הנה כך תכלית החיים, תורה ומדע, כך, תשמע את זה, בוא תשמע מה זה שבת, הבנת? ולא להיכנס אותו לוויכוחים, קודם כל זה חוסך לך המון זמן. מה אתה צריך לדקלם 4 שעות בזמן שיש לך דיסק בשקל, תן לו את זה, שיישב ויראה את זה, הוא מקבל כל התשובות במילא. חוץ מזה איתך, הוא בחיים לא יודע שהוא חי בשקל, כי יש פה אגו, אבל מול הטלוויזיה הוא לבד בחדר, הוא מתחיל לבכות. מה אתה חושב? שרף לו הלב, וואי, כל החיים שלי בלוף. מחכה לי איזה עונש, מחכה לי ביום שאני אמות. מה אתה חושב? הוא לבד, הוא מתחיל לבכות. לידך, איך אומרים, רק שלא להפסיד את הוויכוח, הוא ימציא את כל השטויות שבעולם. תסתכל באתר שלי, ההרצאה האחרונה שנתתי בעברית בניו יורק, ויכוח עם אתאיסטית. תשמע מה היא דיברה. אתה לא תאמין איזה דברים הם אומרים. העיקר לא להפסיד את הוויכוח. היא אומרת לי, אולי ישו ברת העולם. היא אומרת לי, אבל ישו זה לפני 2000 שנה, והעולם הוא 5,000, כמעט 6,000 שנה. איך ישו ברת העולם 4,000 שנה לפני שהוא נולד? אתה מבין איזה טמטום? אין מה לעשות, אלא אתה מתווכח. הם כל פעם שולפים משהו חנת, העיקר לא להפסיד את הוויכוח. וכל פעם שאתה משכנע אותם, הם קופצים למשהו אחר, כמו אמנון לוי. כל פעם שהוא מתחיל להפסיד את הוויכוח, שולף לי משהו חדש. הבנת למה? כי עוד דקה הוא נופל בפח, הוא כבר לא יוכל לצאת ממנו, אז מיד הוא קופץ לעניין אחר, מבלבלים את האנשים. להתווכח זה אומנות. תדע לך, יש אנשים, הם תלמידי חכמים ענקיים, בגמרא, בהלכה, הם לא יודעים להתווכח עם חילונים. אם חילוני רדוד יתווכח איתם, זה ייראה שהוא ניצח אותם. זה, אני אומר לך, זה אומנות בפני עצמה. זה לא מספיק להיות תלמיד חכם כדי לדעת להתווכח, לא כולם יודעים. אתה גם צריך להבין את כל הצ'יזבטים שהם מוכרים לך. יש פה כמה נקודות, אתה מתווכח עם נוצרי, אתה צריך להכיר את הברית החדשה כדי לדעת את כל הבלופים שלהם. אתה מתווכח עם מוסלמי, אתה צריך לדעת את כל הצ'יזבטים שלו. כי הוא אומר לך כל מיני דברים, אין לך מושג על מה הוא מדבר, אז הוא מניח שאתה כבר מפסיד את הוויכוח. אבל אם בשטויות שלו אתה מוכיח לו שהכל בלוף, לא נשאר לו מה לענות. עוד שאלות. טוב, אני חושב שזה מספיק. אוקיי, שאלה אחרונה, לא לשאול יותר, זו השאלה האחרונה לערב. בן אדם נולד בקיבוץ, במשפחה חילונית. כן. עכשיו, בן אדם אין לו שום שמץ של מושג של תורה, אני הולך להגיע לתורה. כן. אבל אצלו אדם לא, אנשים רגילים, הוא אמנם לא חוטאים מדי פעם. כן. אבל לא רשאים. איך הוא יכול לעשות את התשובה? איך הוא יגיע לזה? הוא גר באיזה קיבוץ. משהו בסיפור שלך לא מסתדר. אם ההורים שלו הם לא כל כך חוטאים, אז איך הוא גר בקיבוץ? על ההורים האלה נולדו להורים כאלה, ולא משנה, הוא הגיע למטה שלו נולד בקיבוץ. הוא גר בי בקיבוץ, מאורק מן העולם, אין מקולות, אין מועדונים. מה השאלה? אוקיי, הבנו את המצב. איך הוא הגיע לתורה? איך הוא הגיע לתשובה אמיתית? קודם כל תדע, גם שיהודי נולד בסיביר, או בקיבוץ, או בכל מיני מקומות נידחים, גם זה חלק עיקרי מהתיקון שלו. שם השם רצה שהוא יתחיל את חייו. שהוא יתחיל להתבונן על העולם, ויראה את הגויים, וישאל, ויגיד, רגע, מה שונה ממני לבנם, אני יהודי, ויבוא ויבדוק, ויחפש, ובימינו שיש הכל באינטרנט בלחיצת כפתור, אז זה אתה יודע כמה אנשים חזרו בתשובה מחיפוש בגוגל? אני אראה לך אלפי אימיילים. גויים שהתגיירו, מצאו אותי בחיפוש בגוגל, הם הכניסו מילה, בטעות נתקלו בי. והתחילו להקשיב, ושמעו עוד רשע ועוד רשע, והתגיירו, והם לומדים בישיבות פה בארנוף, במקומות של אמריקאים. ממילה בגוגל, אתה יודע, יש איזה סיני מסינגפור, הוא הכניס את המילה פלז'ר בגוגל. פלז'ר, עונג. לא יודע מה הוא חיפש. מה הוא מצא? המרוץ אחר העונג. יש לי דרשה כזאת באנגלית, striving for pleasure. פתאום הוא רואה ביוטיוב, המרוץ אחר התענוגות, שכל האנשים רצים אחרי העולם הזה, כן? אז הוא נוצרי, היה סקרן, רבי, לחץ. הוא כתב לי אימייל מפורט איך הכל התחיל. לך תראו אותו היום בארנוף, איזה רב הוא נהיה. הוא לא זז מהגמרא, כל ה-16 שעות ביום הוא לומד. הבן שלו שנולד קרא לו על שמי יוסף הונג. הונג. סוף סוף יש יוסף סיני בעולם. אתה מבין? ואתה יודע מה מצחיק? יום אחד הייתי באיזה מקום בירושלים, בא איזה אחד, נכנס, אומר, הוא לא ידע מי אני כלום. נכנס למקום,
אומר, הייתי עכשיו בברית מילה בארנוף, יש שם איזה סיני, הוא צילם בבית של הרב עובדיה, היה בית כנסת, הוא גר ברחוב, הקבלן שם, מי שמכיר את ארנוף. אומר לי, לא ראיתי כסתבר, הוא יותר טוב מכל הנתיב שם. באמת, הוא מהצדיק, מדהים. אתה יודע איזה שאלות הוא שואל? הוא במדרגות של שולחן ארוך אחד לאחת. צריך לראות, הוא, כל דבר שהוא עושה, הוא מתייעץ, זה לא יהיה פגיעה, זה לא יהיה חילול השם, שלא יהיה גזל. מדהים, מדהים, תוך 5 שנים מה בן אדם נהיה. והוא גדל בסינגפור, אתה יודע, זה לא בדיוק בני ברק. לכולם השם שולח שליח או את הזכות לראות את האמת, מי יותר מי פחות. ובהתאם לזה השם דן אותם, ואתה צודק, יש כאלה שנחשבים בהלכה, תינוקות שנשבו לבין הגויים. זאת אומרת, השם מבין שהם אפילו ידעו שהם יהודים, והוא דן אותם כמו גויים, אפילו שהם יהודים. אבל גם גויים יש להם דין. למה לא חיפשת את השם? למה גנבת? למה רצחת? למה פגעת באנשים? גם לגויים יש דין. מה, הקדוש ברוך הוא בא לגוי, אומר לו, תגיד, אחמד, נגיד שהוא לא מוסלמי, אחמד, למה עשית ככה? למה עשית משקף בחר? למה גנבת כבשים מהחוואים שם? למה? מה הוא יגיד? לא ידעתי שאסור. מה הוא יגיד? לא גדלתי דתי? מה חילוני שגונב? שביום שהוא נפטר, מענישים אותו על הגנבות, מה הוא יטען ביום הדין? לא הייתי דתי. נראו לו 2 ספירות, יגיד לו מה זה קשור לדת. בן אדם נורמלי יודע שאסור לגנוב, כמו שהוא יודע שאסור לרצוח. ובן אדם נורמלי יש לעולם בורא. הוא עובדה בשעת צרה, אמרת, Oh my God. אז מה אתה טוען שלא ידעת? לכל סיר הקדוש ברוך הוא יש לו את המכסה המתאים על מידה. תודה רבה, לילה טוב.